בוקר טוב, מנדלבליט היקר. סליחה, בוקר טוב ישראל, בוקר טוב ישראל. לא, מנדלבליט, זה כל הזמן בראש, אז זה מה שיוצא לנו. אין מה לעשות, הקם מנדלבליט, הולך לישון מנדלבליט, בא לשתות, קופץ לך מנדלבליט, הכל זה מנדלבליט. אפילו בקמפיין הבחירות של נתניהו והליכוד. הוא מערבב ומתערבב. בוקר טוב ישראל, תוכנית הבוקר שלנו כאן בערוץ 20, ולפנינו בקריית אתא, בוקר טוב גם לעורך דין אילן ציון, יקירי. בוקר שהגיע טוב. שהגיע מפתח תקווה על גבי האופנוע המהיר. בוקר טוב. די מהר זה לקח, כן. תשמע, מנדלבליט לא מתאים לו החוזרים לחיים. הוא אומר שזה של משרד הבריאות. לא משנה שזה קמפיין קודם, זה סלוגן קודם שראש הממשלה הלך איתו, אחר כך משרד הבריאות. לא מתאים לו שהליכוד ישתמש במילים חוזרים לחיים. מה יש לך להגיד? אולי תהיה איתו, כאילו לא יעזור. אני חייב להגיד לך שאני דווקא בנקודה הזו לא בטוח שהוא טועה. כי אם מי שישתמש, אם המדינה בעצם, אם גוף בעצם ציבורי ישתמש בביטוי הזה, ועכשיו מפלגה רוצה להשתמש בזה, אז יש באמת פה בעיה. אז אני אקשה. מה עם כחול לבן? של מי הביטוי הזה? למה זה לא הפריע לו שכל המפלגה קוראים לה כחול לבן? כן, כחול לבן זה... זה ביטוי של מדינת ישראל. כחול לבן זה שם של מפלגה. אז למה להשתמש גם בשם ישראל? ישראל ביתנו, זה שם של ישראל. לא, עדיין שמות של מפלגות, אבל יש הבדל, כי אתה מדובר בקמפיין, והקמפיין הוא דומה. יש מצב, אני לא בדקתי את זה, אבל יש מצב שיש בזה היגיון מסוים. כמוני כמוך, אנחנו יודעים שהמצב היחידי שהחתרן הבלתי נילא הזה, זה שמוחזק בגרון, יחפש מתחת לרצפה כל היום, איך לתקוע ואיך להכניס. אתה לא רואה שום מילה שהוא אומר בצד השני, אבל פה כל דבר שיש בימין, בימין האמיתי, כן? הימין הזה שיכול להרכיב עם נתניהו ממשלה, כל דבר הוא נכנס ומחפש, ו... זה כאילו, אתה יודע, שהוא יושב ומקבל איזה אס-אמס מאיזה מישהו, וואלה! יועמש, תקשיב, ראיתי זה וזה, כדאי לך. תודה אחי, תודה. בום, טרח מוציא. לא יאמן, זה פשוט לא יאמן לאיזו רמה האיש הזה מגיע. וגם חברים, אל תשתמשו יותר במילה ספסל, כי ספסל זה ליד הבית של מנדלבליט. אל תשתמשו. זה נכון, אבל... וגם חיסונים אסור להגיד. אני יכול להגיד לך, בועז, שאתה יודע, אנחנו נתפלים למנדלבליט על דברים כאלה, אני אדבר על זה היום, אבל יש דברים שהם... פי אלף יותר חמורים מזה שהוא עושה. לא, זה ברור, אבל אנחנו נדבר על זה, יש דברים פי אלף יותר חמורים, אני אדבר עליהם. דברים פי אלף יותר חמורים, וככה נעשה קו נטוי, אדון ליברמן, עוד בוקר טוב כזה, שהיום מפריע לו, היום הוא כתב, חרדים אומרים שיקסה, ושהגרוסים גויים, ותתה, והגיע הזמן להפסיק את מסע הסתה של החרדים. כך כותב המסית הלאומי. לא יאמן, אתה יודע, לקרוא אותו ולא יאמן, כבר אין לו בושה, כבר לא מעין אותו כלום. וכאילו לפעמים אתה אומר, הוא כותב כנראה לאלה הדוברי רוסית שאולי עוד לא מבינים עברית. ככה זה נראה. זה סתם כזה להכיס, כי ממילא הוא לא יקבל קולות מהדבר הזה. אבל אתה יודע, הוא מעצבן אותו הבוקר, ליברמן צייץ, מעצבן אותו הבוקר שאומרים, ביטוי כזה רוסים גויים. והגבתי לו, כתבתי לו, לך תפנה ללשכה המרכזית לסטטיסטיקה, תתעצבן עליהם, מה אתה רוצה מאזרחי ישראל? שקבעו שרבים מעולי חבר העמים, הם אינם יהודים, הם גויים, כך כתוב. מה לעשות? הוא לא מתאים לו שאומרים שחלק נכבד ממצביעיו הם גויים, אבל זאת האמת. אני יכול להגיד לך שקודם כל, העניין של הרוסים הגויים האלה, אני קודם כל חושב שליברמן מנסה לפלג אותנו כל הזמן, מנסה ליצור ריב בין החלקים השונים שלהם, הוא ספציפית, בעיניי, האיש אנטישמי לחלוטין, זה מה שאני שומע מהדברים שלו. דרך אגב, זה לא כזה ביג דיל, כי יש הרבה מפלגות בישראל שעובדות על הטיקט האוטו-אנטישמי הזה, זה דבר שמאוד מאפיין את החברה הישראלית. אני חייב לומר, אני, בתור אחד שהיה בצד השני, בצד הזה, רואה בכל התבטאות נגד החרדים כמעט, כסוג של גזענות ואנטישמיות, וצריך להפסיק עם זה. וזה שזה טיקט שאנשים רצים ובוחרים בגללו, ודרך אגב, אנחנו רואים את זה גם בכלי התקשורת המרכזיים, את ההתקפה כל הזמן הזו לחרדים. אפילו בסיפור... לא, אני רוצה להבין מה זה כלי התקשורת המרכזיים, גם אתה נופל. לא, אני כמובן חוץ... מה זה כלי התקשורת המרכזיים? כמובן מכלי... כלי התקשורת המרכזיים בשמאל. נכון, אני מקבל את התיקון שלך, אבל... זה דבר שאנחנו רואים אותו פעם, כל הזמן אנחנו רואים, היינו את זה עכשיו בסיפור של החיסונים, כל הזמן אנחנו רואים התעסקות בחברה החרדית. יש פה בפירוש עניין של זה ממש מזכיר את אירופה, את הסיפור הזה, שכל פעם היו מחלות, אז היו משמים את היהודים, אותו דבר, אצלנו יש איזה מין אנטישמיות בזר אנפין כזה, זה דבר שאתה חייב להיפסק. עורך דין אילן ציון, אתה יודע איך אנחנו לא נתעצבן, או פחות נתעצבן, או פחות נהיה עצבנים תוך 8 ימים? אם הימין ככה על מלא מלא מה שנקרא יהיה וירכיב
והליכוד יהיה חזק, והציונות הדתית, חשוב שהמפלגות האלה יתחזקו, והחרדים לפחות ישמרו על כוחם. בוקר טוב, חבר הכנסת ניר ברקת, הליכוד. בוקר טוב, בועז, בוקר טוב, אילן. בוקר אז, טוב. אז אתה יודע, אמרתי שיכול להיות שאנחנו נתעצבן פחות אם וכאשר. מה הסיכוי שזה יהיה כך? אני חושב שהסיכוי טוב, זה בתנאי שהמתלבטים בימין יקבלו החלטה. היום בשמאל לא מתלבטים, יש הרבה אנשים בימין, לשמחתי הרבה, שכבר החליטו, אבל המתלבטים, שמתלבטים אם להצביע בנט או להצביע שר, טוב, לצערנו שר, אנחנו יודעים שהוא הודיע שהוא לא יצטרף אלינו לקואליציה, אבל בנט עדיין לא ברור. ואני חושב שמי שמתלבט צריך להבין שהצבעה לליכוד זה בטוח ימין, והצבעה לבנט, יכול להיות שזה לא ימין, יכול להיות שהוא חובר בתפיסת עולמו יחד בשביל להקים ממשלה, בשביל להיות ראש ממשלה עם 10 מנדטים, פלוס מינוס, יחבור ללפיד ולסער, ואנחנו נקבל ממשלה שהיא לא ימין במהותה. וזה האתגר הגדול שיש, להסביר למתלבטים שהם יכולים יום אחד להצביע, אם חלילה הם יצביעו בנט, הם יכולים למצוא את עצמם מחר בבוקר בסיוט של, של מחנה הימין. ולכן אנחנו צריכים לשכנע את המתלבטים הללו, ללכת על בטוח ימין, וזה הליכוד. אולי, אולי נחדד את זה, זה לא אולי, אלא סיכוי גבוה מאוד שהם ימצאו את עצמם בגוש אחר. אנחנו רואים פחות לפי ההתנהלות של ימינה, הם אומרים את זה בפה מלא, המטרה שלהם להחליף את נתניהו, הם אומרים את זה כל יום, גם אתמול. נכון, אתה צודק, אבל אני חושב שמה שהם מתכוונים, לא אבל, אני רוצה לחזק כבריך. מה שהם בעצם מתכוונים, שמבחינתם, לכאורה כלשון מוזניים, שהם יכולים ללכת עם ממשלת שמאל. הם יכולים לעשות את זה. הרי ביחד, שר ובנט ביחד, זה 20 מנדטים, וברור שבשביל קואליציה הם צריכים למעלה מ-40 מנדטים שהם מרכז שמאל, שהם אנשי שמאל. ולכן ברור שסדר יום של הימין אין להם שום סיכוי לממש, שום סיכוי שבעולם. וזה משחק באש, זה לשחק באש. זה אנשי הימין שמתלבטים כאן, צריכים להבין את הסיכון הגדול, ולחזור הביתה ולהצביע ליכוד על בטוח ימין, ואז ברגע שבנט תהיה יותר קטן ולא תהיה לו חלופה, הלאה, ירצה להצטרף אלינו על הכיפק, אבל אי אפשר לקחת את הסיכון הזה. מסכים איתך שאי אפשר לקחת את הסיכון הזה מהבחינה הזאת של צריכים ימין על מלא על מלא, ואני אומר וחוזר כאן, מי ששם את עצמו לבחירה, צריך להגיד לבוחר מה הוא הולך לעשות. גם אם הוא לא עומד בזה, לפחות לשים על השולחן, מה אני הולך לעשות? לאיפה אני הולך להיות? אין דבר כזה באמצע, זה לא היה מאז ומעולם, אני חושב, הנושא הזה של באמצע, אולי, ליד. וזאת, וזה הגמגום, סיפור. בוא, אז עצם הגמגום, עצם החוסר מוכנות שלו לומר שהוא הולך בוודאות על ימין, אני חושב שזה צריך להרים דגל אדום להרבה מאוד מתלבטים. ולכן, אני חושב שוב, לחזור ולהזכיר לחברים את הסיכון. עכשיו, אני גם רוצה להזכיר את הסיכוי, לא רק את הסיכון. מה נוכל לקבל בממשלת ימין מלא בראשותו של נתניהו? אם אני מסתכל על שלום וביטחון, תראו מה קרה כאן, אנחנו מדברים על השנה הבטוחה ביותר, עם הכי פחות נפגעים שהיו אי פעם מאז הקמת המדינה. אנחנו מסתכלים על מדינות ערב סביבנו, והלחץ שמופעל על איראן, ואין מישהו שיודע להפעיל לחץ על איראן, ולייצר קואליציה בינלאומית נגד איראן, יותר טוב מאשר נתניהו, מה שקירב אלינו את מדינות ערב שעושים איתנו שלום, אתה שומע שוואלה, רצו להזמין את נתניהו, עדיין רוצים להזמין את נתניהו לקראת הבחירות, כי באמירויות מבינים שהם רוצים איש ימין חזק כמו נתניהו, את נתניהו ספציפית, רוצים אותו חזק, כי הם מבינים שמול איראן צריך גיבוי מאוד מאוד חזק ישראלי, כפי שנתן נתניהו. לא נקבל את זה מלפיד. אין סיכוי שממשלה של לפיד בראשה או חלק דומיננטי בה, נקבל כזה דבר. אז זה בחוץ וביטחון, בשלום וביטחון. בוא נדבר על הכלכלה. עד הקורונה, מדינת ישראל עצלה בפיתוח אסטרטגי וכלכלה שהתפתחה בקצב מועט. מי אתם חושבים יכול להמשיך את התהליך המועט הזה? בוודאי שלא יאיר לפיד או ממשלת שמאל, שהאוריינטציה שלהם היא הרבה יותר סוציאליסטית ולא שוב פתוח כמו שאנחנו עושים בימין. אז הסיכוי לצאת מהקורונה בתאוצה, בכלכלה מהירה, חד משמעית, זה הליכוד, התפיסה הליברלית, בוודאי בוודאי בראשם ראש הממשלה נתניהו. אז יש פה גם סיכון מצד אחד, וגם סיכוי מצד שני שצריך לדבר עליו. ניר, הייתי רוצה בבקשה לשאול אותך שאלה. תראה, האם אתה קודם כל מודע לנושא הזה שבעצם היום חוק במדינת ישראל חייב לעבור
את האישור של היועצים המשפטיים. זאת אומרת, אי אפשר להגיש הצעת חוק בלי אישור של היועצים המשפטיים. האם אתה יודע את זה? כן, כל דבר, כל החלטה שאתה רוצה לקבל, גם בממשלה, על פניו, צריכה לעבור את הפן הייעוץ המשפטי. אני מכיר את זה, כן. למה אתה שואל? אני אגיד לך למה. כי האם זה נראה לך סביר שמדינת ישראל, הכנסת, כן, והממשלה בעצם לא יכולה, הממשלה אני מדבר, השרים, לא יכולים לקדם הצעות חוק, אם היועץ המשפטי של המשרד, ואחרי זה היועץ המשפטי לממשלה, לא מאשר להם שאין מניעה משפטית. על זה הבחירות, לזה. אילן, על זה הבחירות. לא, כי הממשלה כרגע, זה כבר מצב שמתקיים כבר כמה שנים, מתפקדת תחת הוראות היועצים המשפטיים. לא מדובר על ניסוח טכני, מדובר על כל הצעת חוק. אם היא לא עוברת אישור של יועץ משפטי, אי אפשר בכלל להגיש אותה. ואם אתה חושב שהדבר הזה דורש שינוי... אני אספר לך מה היה לי כשהייתי ראש העיר ירושלים. היה לי יועץ משפטי שירשתי אותו, חביליו. הוא היה יועץ משפטי לעומתי. הוא פרשן את החוק מהעונה השמאלית של המוח. ולמשל, דרש לאטום את בית יהונתן בכפר השילוח. ואני חשבתי שצריך לעשות משהו אחר. זה לקח לי הרבה זמן. שמתי חוות דעת חליפיות על השולחן של המועצה, שהתחלף היועץ המשפטי. ומישהו שיועץ משפטי שלי, ראה זה פלא. היועץ המשפטי זרם איתי ופרשן את החוק כמוני. ברמה עקרונית, אין בעיה שיועץ משפטי יעבור על הדברים לוודא שאין טעות. אבל איפה הפואנט? הפואנטה זה האם היועץ המשפטי הוא יועץ משפטי שמקבל ההחלטה של השר או של ראש הממשלה. במילים אחרות, משרת אמון, אמון, משרת אמון. בדיוק, לשם אני חותר. משרת אמון של יועץ משפטי פותרת את הבעיה. כלומר, אם אתה כשר או כראש ממשלה חושב שהיועץ המשפטי טועה, זכותך העקרונית לקחת יועץ משפטי אחר שיפרשן את החוק כמו שאתה מפרשן אותו ולא כמו שמפרשנים אותו. ולכן המפתח זה להפוך את היועץ המשפטי, את הגזבר, או את מי שאחראי לכספים, וכמובן מנכ״ל, למשרות אמון. זה חוק שאני מתכוון ליזום, לחוקק אותו, להעביר אותו. אין דבר הוגן מזה. כי אנחנו בעד לעבוד במסגרת החוק. אבל הפרשנות של החוק, שתהיה כזו, של מקבל ההחלטה, מי שאחראי בפועל, מי שנבחר ציבור. אתה יודע מה אני צוחק כשאני שומע אותך, ניר? כן. אתה אומר, אתה מתכוון להעביר כזה חוק, ואני שואל את עצמי אם היום מה שיאשר לך להעביר את החוק הזה. אבל... אין מצב. כן. אתה נכנס... לא, אין מפטר אותו. מה? לא, אתה לא יכול לפטר אותו, בועז. הנקודה היא... אתה יכול. הנקודה היא ש... אתה יכול, רוב יכולים לפטר אותו, בדוק. אוקיי, טכנית הכל אפשרי, נעשה את זה בבגץ. לא, לא צריך לפטר אף אחד. צריך להפוך את המשרת היועץ המשפטי לממשלה, להפריד בינו ובין התובע, ואת היועץ המשפטי לממשלה הוא יועץ המשפטי של ראש הממשלה ושל הממשלה, ופועל על פי תפיסת עולמם, ואם הוא לא עושה עבודה טובה, מחליפים אותו במקום, כמו שעושים בשוק הפרטי, זה עובד מצוין. כשהייתי מנכ״ל... כמו שעושים בעיריות, עירייה מקבילה לכנסת מבחינת התנהלות, זה מקביל, זה אותם נהלים, פה פשוט תפסו את החוק ולקחו אותו למקום אחר. ויהיה לך רוב בליכוד, יהיה לך תמיכה מראש הממשלה לכזה דבר? אני רוצה להבין. אין לי ספק בכלל, תראה, זה א' ב' של אחת מהרפורמות שאנחנו צריכים להעביר, היא רפורמה נורא פשוטה. ומניסיון... רפורמה חשובה מאוד, אין ספק. זה גם משהו נורא פשוט, מה אתה בעצם אומר? חברים, יועצים משפטיים, שופטים, מכניסים לשיפוטם ולתפיסת, להחלטות שלהם, את תפיסת עולמה, מה שהם חושבים שהוגן או לא הוגן. אבל ראה זה פלא, מי שחושב מהעונה השמאלית וחושב מהעונה הימנית, לעתים מגיעים לתוצאה שונה. עדיין עמדנו, כשאני הצמתי 10 חוות דעת חליפיות ליועץ המשפטי לעיריית ירושלים, חוות דעת של עורכי דין חיצוניים, עמדתי בכל ה-10 פעמים, בכל המבחנים המשפטיים. כלומר, אני מפרשן את החוק אחרת מהקולגות אחרים בשמאל, וראה זה פלא, הכל עדיין במסגרת החוק. לכן חייבים להפוך את היועץ המשפטי, אגב, אותו דבר לגזבר, וברשויות מקומיות מהנדס עיר. ולחליפין, אם יש תפקידים ברמת מנכ״ל בממשלה, תפקידים ברמת מנכ״ל צריכים להיות כפופים לתפיסת העולם של נבחר הציבור שבא עם סדר היום שלו. ואז אתה תראה שכל המערכת המשפטית תסתנקרן, לא רק המשפטית, המקצועית, הכספים, כולם יסתנקרנו עם סדר היום של נבחר הציבור. ככה צריך לעשות, וככה זה גם עובד במגזר הפרטי. אני רוצה לסיום לשאול אותך, לפני כחודשיים או חודש וחצי, חודשיים,
נפתלי בנט רץ עם הסיסמה הזאת, אני אסדר 400 אלף מקומות עבודה, ואני יוציא אותנו מקורונה, ואז הוא ראה בעצם שהקורונה ככה, אנחנו מנצחים אותה וחוזרים לחיים לחלוטין, וגם עוד יש כאלה אולי 400 אלף שבכלל לא רוצים לעבוד בגלל החלט שזה סיפור אחר, ובעצם ראה שהתוכנית הזאת לא שווה שום דבר, ואז הוא בא עם תוכנית סינגפור, שגם היא, אנחנו ככה מתחילים לראות כל מיני פרשנים כלכליים שאומרים, נחמדה על הנייר, לא אפשרית לביצוע. ואתה קראת משהו, ראית משהו? אני אגיד לך למה הדיון הזה לא רלוונטי. כי אם בנט חובר ללפיד, ומקים ממשלת שמאל, התוכנית הזאת לא ואם רלוונטית. ואם לא. כי השמאל יעשה בדיוק הפוך. הם ירצו לקדים לא, אבל אם לא, כתוכנית ו... תוכנית בפני עצמה, אני שואל. לא התעמקתי בה בכלל, כי היא לא רלוונטית. אתה יודע, אם הוא יצטרף לגוש הימין, שאנחנו לא יודעים אם הוא יצטרף או לא, אז בוודאי זה לא רלוונטי, כי מי שמוביל את המהלך הזה זה ראש הממשלה. נכון, יש גם תוכנית פייפייה שאתה הגשת, אני מכיר אותה, כן. לכן, ראש הממשלה, אני הצגתי וממשיך להציג סדרה של תוכניות עבודה לראש הממשלה, ואיך אנחנו מאיצים את היציאה מהקורונה, איך מרחיבים את ההייטק, את האגרוטק, את תחום הבריאות, את הדזרטק בדרום, איך משקיעים בפריפריה, השקעות גדולות מאוד של תשתיות, והופכים את הפריפריה, את הצפון, את הגליל, גולן, הנגב, הערבה לאטרקטיביים, דברים אסטרטגיים למדינת ישראל. אתה תראה את הליכוד לשם הולך, לדברים הגדולים. ובאמת ירצה להצטרף על הכיפק, אבל עוד פעם, מה הבעיה? אנחנו לא יודעים. בועז, אנחנו לא יודעים מה הוא יעשה. וזה לכן, זה לא מניה בטוחה, זה מניה מסוכנת לאנשי ימין, ואני מסיר ומבקש מהחברים, אל תקחו סיכונים. לכו למניה הבטוחה של הליכוד. המניה הבטוחה של הליכוד. חבר הכנסת ניר ברקת, הליכוד, תודה רבה לך, בוקר טוב. כל טוב, חבר'ה, יום טוב. כל טוב. טוב, מסינגפור, אופס, לקירת אתא, לאולפן שלנו, ומקירת אתא לקונטרול בירושלים, שיוציא אותנו להפסקה קלה, ומיד, מיד נשוב. בוקר טוב ישראל, חזרנו, תוכנית הבוקר של ערוץ 20, ובוקר טוב לעורך דין שמחה רוטמן, ציונות הדתית. בוקר אור. בוקר אור. בוקר טוב. אז תשמע, אני שומע כל הזמן, גם אתמול בתוכנית שלי באולפן הפתוח, פרשנויות של החברים בפאנל וכל מיני, שומעים הבחירות האלה על ככה ועל ככה, ורק לא ביבי, כן לא ביבי, ואני תמיד ככה עוצר את כולם ואומר להם, חברים, תתעוררו, זה בחירות על מדינה יהודית או מדינת כל אזרחיה. כל היתר שטויות, ואם אני אקח את זה למילה אחת, אקמת את זה למילה אחת, מערכת המשפט. וזה הדברים שאתה שם על השולחן, אני חושב היחידי ששם תוכנית על השולחן. לא זה הסיפור, תגיד, לא רק זה הסיפור. תראה, בנושא של מערכת המשפט והנושא של מדינה יהודית, שזה כמובן, כמובן מערכת המשפט היא אחד מהחסמים המרכזיים בנושא, אבל כמובן שיש פה את הסוגיה של ההגירה, ויש פה את הסוגיה של העלייה, ויש פה את הסוגיה של הגיור, ויש פה את כל הסוגיות סוגיות הליבה של עם ישראל, אנחנו לא יכולים לגשת אליהם ולהגיע אליהם בגלל שמערכת המשפט רוצה רק תשובה אחת. וזה, ובשנייה שאתה מנסה לחוקק משהו בנושא, פוסלים את החוק, מבטלים את החוק. זה לא שהם מבטלים את החוק, זה לא שמחכים 15 שנה שתחוקק חוק ונותנים לך לחוקק איך שאתה רוצה, הם רוצים לקבוע את החוקים. והדבר הזה באמת הוא האירוע המרכזי, לא רק של מערכת הבחירות הזו, רק במערכת הבחירות הזו אנחנו מתעוררים אליו. והדבר הזה הוא הרבה מאוד אנשים שחושבים, טוב, אנחנו רק נעשה איזושהי קואליציה לזמן קצר, ואנחנו נשיג איזושהי מטרה פוליטית, ואז אפשר יהיה לטפל בבעיות. זה לא עובד ככה. רק קואליציה שמחויבת, כי זה לא מאבק פשוט. גם כשיש 61 זה לא מאבק פשוט. גם כשיש 61 שאיתך 100% מחויבים, זה לא דבר שקורה בין לילה. בוודאי ובוודאי כאשר בתוך הקואליציה, רק תדמיין דיונים על חוק הגיור בקואליציה שיושבים שם עם יש עתיד וליברמן, זה פשוט, זה תרחיש אימים. שמחה, קודם כל בוקר טוב. רציתי לשאול אותך, תראה, מדברים הרבה מאוד על העניין הזה של פסקת ההתגברות, ורציתי קודם כל לשמוע מה העמדה שלך בנושא הזה, ואז יש לי אחר כך שאלה נוספת על זה. אז פסקת
ההתגברות זה שם קוד להרבה מאוד צעדים. יש הרבה סוגי פסקאות התגברות שגם אני מאוד מתנגד אליהם. גם אהרון ברק תומך בפסקת התגברות, שכמובן אומרת שהכנסת תוכל להתגבר על החלטה של, של שני שופטים נגד אחד, תצטרך 80 או 85 או 90 ח"כים. לזה בוודאי כולנו מתנגדים. הפסקת התגברות שאנחנו מדברים עליה, שזה הצעה שהיא דומה בעיקרה להצעה שכבר עברה בוועדת שרים לחקיקה, הצעת חוק פרטית של בצלאל סמוטריץ' עם, עם, עם עוד שדרוג שהוצע וכבר הוסכם על ידי כמה וכמה גורמים בקואליציה בעבר, מדברת על כך שבית המשפט יוכל לפסול חוקים רק בהחלטה פה אחד של כל שופטיו. כלומר, אם אנחנו הולכים כבר לשאלות של רוב ומיעוט, אני מעדיף את הרוב והמיעוט בכנסת ולא בבית המשפט. ואם חלילה וחס בית המשפט מבטל חוק, ושזה אומר שהכנסת באמת ככל הנראה היה לה איזשהו פספוס מאוד מאוד רציני לשיטתו, כי זה באמת כל השופטים פה אחד, אבל עדיין גם במצב שכזה הרוב בכנסת יכול לקבוע חוק, רק שהחוק הזה יהיה בתוקף זמני לארבע שנים, ורק אם הכנסת שלאחר מכן תחליט להפוך אותו לחוק קבוע, אז הוא יהפוך לקבוע. זה מנגנון איזון שנועד למנוע סיטואציה של... אבל באמת, אתה יודע אבל שרוב, שיותר קל לבית המשפט להביא רוב שופטים, כי אתה יודע, שופט ככה לא יהיה במקום, ככה יקרצו לו, שאתה לא תמשיך בתפקידך, ואני אומר את זה בצורה ברורה, מאשר להביא רוב בכנסת, שזה בלתי אפשרי. אז לכן אני אומר, פה אנחנו לא מדברים על רוב שופטים, ההצעה שלנו מדברת על כך שבכל השופטים. ביטול חוק צריך להיות באמת לנשק יום הדין. אני חושב שאם 15 שופטים, שוב, לא מדובר על רוב מקרי בהרכב שהונדס על ידי הנשיאה, וגם לא מדובר על פה אחד בהרכב של הנשיאה, מדובר ב-15 שופטים בבית המשפט, שפה אחד אומרים לך שהחוק הוא לא חוקתי ביניהם, הדבר הזה מחזיר את החוק לכנסת. אם הכנסת אחרי זה עדיין חושבת שהחוק הזה צריך להיות בתוקף, 61. אנחנו נמצאים היום, זה תרחיש... שכשהצענו אותו אנשים אמרו תרחיש לא ריאלי, היום אנחנו בסיטואציה שמספיק בהרכב של שלושה שופטים, אפילו לא צריך שופטים בעליון, אבל בוא נניח שזה כבר הגיע לעליון, שלושה שופטים יושבים בתיק, שני שופטים נגד אחד, מבטלים חוק, מקפיאים חוק. יותר מזה, שופט אחד יכול להוציא צו ביניים שפירושו פשוט ביטול החוק. לפעמים יש חוקים שבוטלו למעשה בהחלטה לא מנומקת של שופט אחד. חוק ההסדרה למשל בוטל, הרבה לפני שהוא בוטל באופן כביכול רשמי על ידי בית המשפט בהרכב, הוא בוטל בפועל על ידי החלטה של שופט אחד, דן יחיד לא מנומק, שהוא בא ואמר, החוק, אני מקפיא את תוקפו, מאחר וחוק ההסדרה היה עם תאריך, בעצם הוא ביטל את החוק בהחלטה של שופט אחד. שמחה, ברשותך, תראה, זו השאלת המשך שלי של מקודם, כי תראה, הדיון הזה בפסקת ההתגברות יוצר אצל הציבור רושם, שבעצם דרך השליטה המרכזית של בגץ היא דרך הפסילה של החוקים. ולמען האמת, אתה ואני יודעים שמדובר בדרך כמעט שולית. כי הדרך האמיתית שבו בגץ שולט היא בעצם מניעת קבלת החוקים מראש באמצעות הייעוץ המשפטי. יש מערך יועצים משפטיים שעומד בכל משרד ובעצם כבר עוצר את כל הצעת חוק באיבה, הצעת חוק שלא מקובלת על מערכת המשפט, עוד לפני שמגיעה לוועדת השרים לחקיקה. ואם בטעות זה עובר שם, אז אנחנו מקבלים פסילה של היועץ המשפטי לממשלה. איך אתם מתכוונים להתמודד עם הדבר הזה, עם הנחיות היועץ המשפטי לממשלה? טוב, אז עם היועץ המשפטי לממשלה עצמו, ההצעה שלנו מדברת על פיצול תפקיד היועץ, שכבר יצמצם את כוחו הרב ויפתור את הבעיות גם במישור הזה, אבל אני רוצה להגיד לך, אתה צודק לחלוטין שהרבה חוקים נעצרים כבר בשלב תהליך החקיקה, אבל הם נעצרים בשלב תהליך החקיקה בגלל סוף מעשה במחשבה תחילה. בא היועץ המשפטי ואומר, אל תחוקקו את החוק כך וכך, כי בג"ץ יבטל אותו בסוף. כלומר, הנימוק לפסילה בשלב הראשון זה מה שעלול לקרות בסוף. בשנייה שאתה מוריד את האקדח הזה שמונח על שולחן הכנסת, שאומר, אם אתם תחוקקו חוק שאנחנו המשפטנים לא אוהבים, בג"ץ יבטל אותו, ואתה אומר, סליחה, סליחה, זה לא יהיה כל כך פשוט לבטל, וגם אם הם יבטלו, אנחנו נוכל להתגבר. אז באותה שנייה, הדיון בחוק מפסיק להיות בשאלה מה ימצחן בעיני שופטי בג"ץ, והופך להיות מה צריך וטוב לאזרחי מדינת ישראל. נכון להיום, המרבית הדיונים בחוקים בכנסת נעשים לא בשאלה מה החוק הטוב ביותר, מה הנכון ביותר, על מה אפשר להגיע להסכמה פוליטית, על מה אפשר ליצור קונסנזוס בעם, מה יאחד, מה יפריד.
הדיון נעשה בשאלה האם החוק יעבור בגץ, כן או לא. זאת אומרת, אנחנו יושבים חברי הכנסת, זה לפעמים תרחישים ממש סוריאליסטיים, יושבים חברי הכנסת כולם ומנסים, לפעמים בסיוע, היועץ המשפטי לא תמיד בא להפריע, הוא מנסה לעזור להם, מנסים לנחש ביחד מה יחשבו שופטי בגץ בהרכב האקראי או הלא אקראי שיבחר על ידי נשיאת העליון, מה הם יחשבו על החוק. הסיטואציה הזאת פה על החוקים. שמחה, אני אקשה עליך. כי היום יש הנחיות של היועץ המשפטי לממשלה, בעצם שנחקקות כל הזמן על ידו, שבו כבר מדובר על דברים ארטילאיים כמו מניעה משפטית, קשיים משפטיים. למעשה, היום כבר, הייעוץ המשפטי אומר, תשמע, הוא לא נותן לך אפילו סיבה קונקרטית. הוא אומר לך, אני לא צריך להסביר לך, יש מניעה משפטית. אני לא מאסר את זה, אני לא אגן על זה, אני לא דחוף את זה. ולמעשה, בדרך הזו מונע ביבו את החוק. הבעיה זה הנחיות עצמם של היועץ המשפטי לממשלה. הנחיות היועץ, תפקיד היועץ, זה חלק מהרפורמה, הרפורמה מספר בסדר הפעולות ומה שמופיע במצע שלנו. הסעיף הראשון זה פסקת ההתגברות, כמו שתיארתי אותה. הסעיף השני זה פיצול תפקיד היועץ, קביעה שחוות הדעת שלו איננה חוות דעת מחייבת. עצם החלוקה לייעוץ, לייצוג ולתביעה כבר יוריד הרבה מאוד מהאלמנט ש... תמון הרבה פעמים בהנחיות היועץ שאומר, אם לא תקשיב לי, אז אנחנו נעמיד לדין או דברים כאלו. בשנייה שהפיצול יתרחש, בשנייה שיוגדרו הסמכויות, אנחנו נמצא את עצמנו בסיטואציה הרבה הרבה יותר משילותית והרבה יותר דמוקרטית. חבר הכנסת שמחה רוטמן, בקרוב חבר הכנסת. בקרוב, בתקווה. לפני שאני אפרד ממך, אני חייב להגיד לך... נחלים לך. לא אומרים שבחו של אדם בפניו, אבל בהפסקה הוא פרגן לך פה... חבל על הזמן, אילן ציון. אז תחלימו לי אני רוצה אני רק חייב להגיד שחובת קריאה לספר שכתב שמחה רוטמן, מפלגת בגץ, כל אחד צריך לקרוא את הספר הזה, ועשית שם עבודה נהדרת. לא צריך פירוש רש"י, ברור מאוד. אני רק רוצה לומר שבהקשר הזה אפשר לעשות את כל הרפורמות האלו, זה ממש בהישג יד, רק בשביל זה צריך דבר אחד. ממשלת ימין שכל החלקים שבה מחויבים. בלי זה, אם מנסים לייצר איזה שהם בני כלאיים, פריטטי, רוטציה, כל מיני תירוצים, הדברים האלו פשוט לא מתרחשים. אנחנו ראינו את זה בשנתיים האחרונות. אנחנו חייבים לחשוב איך אנחנו מקימים 100% ממשלת ימין. זו המשימה של כולנו. בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה. להתראות. אחרי ההפסקה יש לי כמה דברים לדון איתך, אילן. ויש לנו עוד מרוענים ואורחים, עוד מעט כל זה, מכאן מתוכנית בוקר טוב ישראל, יוצאים להפסקה קלה. בוקר טוב ישראל, רגע לפני, לא, עוד יש לנו זמן לסוף השעה הזאת, חשבתי שאנחנו כבר לפני סוף השעה, אילן, אתה רואה? שמדברים הרבה ובסוף זה יוצא קצת. אז כנראה שאנחנו צריכים לדבר יותר הרבה. בוקר טוב, הלל ביטון רוזן שלנו. בוקר אור, בועז. בוקר אור, בוקר אור. על מה נדבר קודם? על הנתונים שהבאת מצהל, או על נתוני הקורונה? מה עולה לך יותר? איזה לארג' אני הבוקר. מה זה? אני לארג', אני זכות הבחירה. יאללה, נתחיל עם צבא הגנה לישראל שלנו, אני חושב. אז זה באמת לאחר מספר אירועים, טראגים שקרו בחודש פברואר האחרון, שבהם מצאו את מותם גם סמל ראשון יונתן גרנות וגם שוטר מג"ב נעים מאדי לאחר ירי שגוי או פליטת כדור, אם אני רוצה לקרוא לזה כך. ביקשנו מצבא הגנה לישראל שיעביר לידינו נתונים של תאונות נשק, פליטות כדור שקרו בשנתיים האחרונות, ובאמת לבחון האם יש עלייה כזאת משמעותית, שמדובר רק באיזושהי תחושה וברצף של אירועים חסרי מזל. והנתונים שאנחנו הצלחנו לקבל בו אז מעידים על עלייה של 58% במקרי פליטת כדור מ-2019 ל-2020. יותר 42 אירועים כאלה קרו בשנת 2020, מתוכם כפי שאמרנו בתחילת שנת 21, שעדיין אין שם נתונים סופיים, היו שני אירועים שהסתיימו במוות ועוד אירוע של פציעה קשה בחודש אחד, בחודש פברואר הנוראי הזה. כן, אנחנו רואים גם בזמן שאתה מדבר את הנתונים על המסך, ובזמן שאני מדבר תנסה רק לשפר את המיקום שלך, כי הכל עולה יורד, קשה לנו קצת לשמוע, אבל הנתונים בהחלט אנחנו רואים על המסך. כן, עכשיו שומעים את זה, נשאר ככה.
כן, אז בהחלט מדובר על נתונים מדהיגים מאוד, כאשר אנחנו מנסים לברר מה קורה בתוך היחידות וגם כמובן מול צה"ל. אז אומרים לנו שבשנה הזאת של הקורונה, אירועי המשחק בנשק עלו בצורה חדה. גם החיילים, ביחידותיהם של החיילים שנהרגו כתוצאה מאותם משחקים בנשק, לכאורה, כמובן עדיין האירועים נמצאים תחת בדיקה של המשטרה הצבאית, אומרים שהייתה התנהלות בעייתית מאוד בכל הנוגע לבטיחות בנשק ביחידות, ועל כן כמובן צה"ל כרגע חוקר את המקרים, אבל התמונה היא מדהיגה, עלייה של 58% באירועי פליטות הכדור בועז. אילן, בהחלט נתונים לא פשוטים, אנחנו מדברים פה על סך הכל ילדים, נערים, צעירים, אתה יודע, זה עדיין גיל של צעירות. שכל החיים לפניהם, ואנחנו רואים פעם אחר פעם מקרים לא פשוטים. בכלל, כל מה שקשור, אני לא עושה השוואה בין הדברים, ולא עושה הקבלה בין הדברים, וממש לא מחבר בין הדברים, ואין קשר, אבל עדיין יש פה כל הנושא הזה של טיפול בנשק ובאירועים, מבחינת הצבא, צריך כולו. מרמת ההגנה על עם ישראל ועד רמת הגנה על החייל בפרט עצמו, בתוך האוהל שלו, צריך לעשות שם שדרוג. ושינוי יהיה מטורף, כי אנחנו רואים שחיילים גם לא באירועים פועלים כמו שצריך, בגלל כל מיני נהלים הזויים, ואנחנו רואים שגם תאונות מתרחשות. אני חושב שהכל תחת כותרת של בלבול מסוים, אילן, ו... אולי הייתי מוסיף לזה משהו. לי יש תחושה שזה... דברים מהסוג הזה מעידים על איזשהו רפיון משמעתי. ככה זה נראה לפחות. זה מסוג הדברים שאתה צריך להקפיד על כללים מסוימים, והנה אנחנו רואים עלייה מאוד מאוד דרסטית, ועל פניו זה נראה... כאילו אין איזושהי אכיפה, או החיילים עצמם פחות נשלטים על ידי המפקדים שלהם, ואולי זה דבר שדורש בדק בית מאוד רציני. זה לא עוד, דובר בחיי אדם פה. מה שכן, אני, תקנו אותי אם אני טועה, ואני מסקר לא מעט הצבא ודי יודע. אני לא זוכר שהיה עוצר אימונים על פלטת כדור. לא זוכר. ובמקרים אחרים, שקורים ביחידות אחרות, בכל דבר, בחיל האוויר, וזה עושים ישר עוצר אימונים. כאן אני לא זוכר, תקנו אותי אם אני טועה, אני לא זוכר שעל התאבדות או על דבר כזה או הפלטת כדור ושחייל נהרג, עושים עוצר אימונים. שווה לבדוק את זה אחר כך, אבל נראה לי שזה גם אולי נושא ש... זה נושא שמשפיע, כי אם רואים צהל עושה מהלך שהוא מזעזע, זאת אומרת, אומרים לחיילים, תשמעו, היום לא עושים שום דבר כי חייל נהרג, זה לפעמים חודר יותר למוח, וזה צריך לבדוק, אני לא רוצה לומר מה שאני לא בוודאות, אבל ככל שאני זוכר, על אירועים כאלה לא עשו עוצר אימונים, בוודאי שלא היה 58, נכון? מקרים, אתה אומר השנה, או 58% עלייה. כן, היו ספירים מאוד גבוהים. כן, בוא, הלל, ניקח אותנו, יש עלייה בנושא הכאוב הזה בצבא, אבל יש ירידה בתחלואה והיא נמשכת, נכון? עוד לא ראינו את נתוני הבוקר, אבל עדיין. נכון, עדיין לא ראינו את נתוני הבוקר, אבל פרופסור נחמן אש, פרופסור הקורונה, ניתב שני נתונים חשובים, שאומרים שמקדם ההדבקה עומד היום על 0.76, זה מקדם ההדבקה. היום זה הבוקר? כן, הבוקר. ויתר מכך, גם מספר המאומתים, 1,300, שזה גם כמובן מספר יחסית נמוך משמעותית ממה שהתרגלנו בתקופה האחרונה. נפלא, איזה תותח, איזה תותח יאיר לפיד, איזה תותח, התחלת החיסונים. שמעו, אני חייב להגיד לכם, יאיר, תודה רבה לך, אדון יאיר לפיד, על הצלת חיי אזרחי ישראל. תודה רבה לך, הבטחת 5. הגיעו 5. מיליון, אבל לא משנה. Okay. התכוונת למשהו. תודה רבה, יאיר לפיד. תודה, באמת, מקרב לב, גם אתה, גנץ, כולכם תותחים. באמת, גם בנט עם הספר, החיסונים קפצו מבין הדפים. פשוט מדהים. בזמן שכל אחד בזבז את הזמן שלו, הרי לכתוב ספר לוקח זמן. נתניהו היה עסוק, 3 בבוקר, להתקשר, בלבל את המוח, להיות אובססיבי, או אובסביבי, ולהתקשר ולבלבל את המוח למנכ״ל פייזר ולהגיד לו, לא יעזור לך, אני הראשון, כי אני הכי מתאים, ואני הכי מתאים. והוא שואל אותו, למה אתה הכי מתאים? כי אני הכי מתאים, אתה רוצה, אני אוכיח לך, בוא תתחיל. ולהיות ברשימה ללוח במפעלים של מפעלי התרופות, למעלה כתוב בלוחות של שניהם, הזמנות, למעלה, ישראל. ישראל, ארצות הברית הרחוקה, כולם, ישראל למעלה, אנשים פה לא קולטים. לא קולטים מה עשה ראש הממשלה בנימין נתניהו. או שהם קולטים ומנסים להגיד, אתה יודע, אנחנו לא מדברים על אלה שמבינים. אנחנו מדברים גם על אלה שלא רוצים בכוח לקלוט. הצלת חיי אדם, אובססיבי להצלת חיי אדם, פשוט לא יאמן. אני אומר עוד פעם, אחרים התעסקו בספרים,
בקשקושים, בציוצים, והבן אדם הזה בשעות לא שעות, בשעות לא שעות, ואנשים אפילו לא מבינים כמה האיש הזה עובד מסביב לשעון, ואני יודע על מה אני מדבר, וגם חלק לא אני יודע, כי חלק אני ישן והוא ממשיך לעבוד. האיש הזה עובד מסביב לשעון, והאיש הזה הוא הראשון בעולם כמנהיג שישב בטלוויזיה מול כל עם ישראל, ונתנו לו חיסון. אני רוצה בלי להוסיף... לפות חשבון, ובלי להגיד שום דבר, והנה בואו אחריי, העם שלי, בואו אחריי, תתחסנו, אנשים לא קולטים, הצלת חיים, נטו. צריך לומר את זה, שוב ושוב ושוב. ואני רוצה להוסיף כאן, שאם ללא החיסונים האלה, אנחנו היינו במצב מאוד מאוד חמור. מאחר שהציות של הציבור הישראלי, בואו נגיד את זה ככה, וההפרעות הבלתי פוסקות מצד מערכת המשפט, גרמו לזה שבעצם התחשור התחלואה מאוד מאוד עלה, והמזל הגדול שלנו שהחיסונים האלה הובאו בצורה כל כך מדהימה לכאן, ואנחנו למעשה כבר המדינה הראשונה כנראה בעולם שיוצאת מהקורונה באמצעות החיסון, אז כך שבאמת יש לנו פה נס גדול מאוד. אחרת היינו גומרים מספרים מטורפים להערכתי של מתים. מספרים מטורפים של מתים, באמת זה היה ככה, אם לא היינו באמת במקום הזה. ואפילו אותי הוא הצליח לשכנע להתחסן, שאני רואה מחת, אני בורח, אבל לכם על הזמן. מי שרוצה לפגוע בי, לא לנסות לתקוף אותי בכיכר רבים. תראו לי מחת, תלמדו בשמאל. מחת אני בורח. טוב, עכשיו אחרי זה אני גם לא בורח, כי ראיתי שזה נותן לנו לחיות, וצריך לומר את הדברים האלה. אלל, אני רוצה רגע לחזור רק לאייטם הקודם שלך, ולהציג רגע את תגובת דובר צהל על המסך, כי אותה לא הראינו קודם בנושא של פליטות הכדור, אז הנה. אני מרחוק לא רואה, אז אני אקרא מהסלולר. השימוש בנשק בצהל מתבצע תוך שימת דגש על הבטיחות, על נושא הבטיחות. כל אירוע פליטת כדור מתוחקר בצהל ומופקים לקחים, מצ"ח פותחת בחקירה. באירועים הרלוונטיים בצהל מתקיימת תוכנית להעלאת המודעות, מתקיימת פעילות חינוכית ומתבצעות פעולות והסברה רבות בנושא. ביחידות הלוחמות מתקיים מופע שבועי ובו מועברים אירועים ותחקירים מתחום העבריינות בנשק. ביקורות בנושאים מתקיימות אחת טוב, בקיצור, בשורה התחתונה, כמו שאמרתי, אין עצירת אימונים או משהו כזה, וזה חשוב גם אולי, הגיע הזמן שצהל ייקח את הנושא הזה צעד קדימה, ולא הסברה בתוך היחידות שקשורות, אלא לכלל צהל עוצר אימונים, שיבינו שאת הדברים האלה צריך לסגור ולסיים. אלל ביטון רוזן, תודה רבה על הנתונים והכתבה המעניינת, אבל החומר המעניין הזה, ובוקר טוב, הפסקונת קצרה, מיד חוזרים, לקראת סיום השעה הראשונה, אוטוטו. בוקר טוב ישראל, חזרנו, ואילן ציון, גדעון סער, מה אתה אומר עליו? תראה, אני רוצה, גדעון סער התבטא בזמן האחרון, דרך אגב גם זה, ואלקין התבטא בנושא הזה, שניהם מתקווה גדולה, הם חוזרים על הרעיון של תמיכה אפשרית שלהם בחוק שהם קוראים לו חוק שמונע מנאשם בפלילים להרכיב ממשלה. עכשיו, אני רוצה פה להתמקד רגע בנקודה הזו. עכשיו, מדהים אותי שסער, למרות שהנושא הזה כבר נדון ונדוש הרבה פעמים, מעז לעלות על דעתו לתמוך בחוק אולי הכי מסוכן, הכי חמור שאפשר להעביר במדינת ישראל. למה? מה בעצם כל כך מסוכן בחוק הזה? על פניו הוא נשמע נורא טוב, אפשר בעצם הגיוני, אולי אם יהיה נאשם מפלילים, נהיה יותר נקיים, לא ירוץ לראשות ממשלה. ובכן, איפה הבעיה? מי קובע אם מישהו נאשם? קובעת את זה מערכת המשפט, פקידי מערכת המשפט, אנשים הפרקליטות, מנדלבליט, ליד בנרי, אנשים האלה. זאת אומרת שאם אנחנו נעביר חוק שכל מועמד לראשות ממשלה חייב להיות נקי בלי כתב אישום, המשמעות היא שאנחנו בעצם הענקנו לפקידי מערכת המשפט את הסמכות להחליט מי יהיה מועמד לראשות ממשלה. אז אם יבוא לנו בצד שלנו, למשל, אדם ציוני... נקי זה אומר מה, אחרי הרשעה או... לא, רק מספיק להגיש כתב אישום. אני יכול להגיש לך כתב אישום על כל דבר שאני רוצה. דקה לפני, כל אחד לפני בתלונה, ונגמר הסיפור, ונפילו את כולם. יותר מזה, הגישו גם בגץ. למה לא הוגש כתב אישום? ובגץ יגיד, רגע, צריך לעצור את המועמדות שלו. זאת אומרת, אנחנו מעבירים כאן בצורה מוחלטת, באמצעות החוק הזה, את זכות הבחירה מהעם למערכת המשפט, רבותיי. עכשיו בואו אנחנו נבין, מערכת המשפט גם ככה שולטת בנו באינסוף דרכים ושיטות, למעשה אין לנו כבר שלטון. אבל אני מבין למה הוא אומר את זה. למה הוא אומר את זה? כי הוא בא מטעמם, ומבחינתו הוא בחיים, לא יגישו נגדו כלום. תראה, זה... לא יהיה מוחזק בגרון. עכשיו תראה, הוא עוד אומר, רגע, שזה לא יחשבו שזה לנתניהו, זה יהיה מהכנסת ה-25. עכשיו אני אומר, החוק הזה בכלל לא קשור לנתניהו. החוק הזה קשור לכל הבחירה של ראשי הממשלה העתידיים במדינת ישראל.
זאת אומרת, החוק הזה מעביר את הריבונות מהעם, באופן רשמי, למערכת המשפט. עכשיו... אבל לפי מה שאומר אילן, סליחה שאני קוטע אותך, לפי מה שהם רוצים, לפי הדברים שאתה מתאר כאן, שבעצם מי שהוגש נגדו כתב אישום, נכון, לא יכול לזה. כן. אז הם בעצם, מה קורה, אתה יודע, אם אני מבחינה משפטית אקח את זה, כן. אז מי שכבר הורשע בעבר, כמו ליברמן, בכלל לא יכול אז. אני לא, קודם כל, אני לא יודע אם ליברמן... לא, זה הרבה יותר. לא, הוא שם עבר, בעבירה אחרת, היה לו איזה תקיפה, מה זה משנה איזה עבירה? לא, אז... מה, הם קבעו סעיף מסוים? מה, קלון? מה? לא, יש, נכון, יש, לגבי ראש ממשלה ספציפית, יש בחוק יסוד הממשלה סעיף שקובע שראש ממשלה בעצם יכול לכהן גם תחת כתב אישום וגם במהלך הדיח משפטי, וגם אחרי הרשעה, אגב, רגע, רגע, לא, זה נכון, וגם, לא, גם אחרי הרשעה, וגם, הוא צריך לעבור ערעור גם ברכאה שנייה, וגם צריך שיהיה קלון. זאת אומרת, צריך לעבור המון המון שלבים כדי להדיח ראש ממשלה ולא סתם. ותשימו לב שמערכת המשפט כל הזמן מחפש את דרכים. דרך אגב, החוק הזה שתבינו ששר מקדם, זה לא החוק של שר, זה החוק של אהרון ברק, אסתר חיות ופוגל מדע. עכשיו אני שואל, אני רוצה לחדד. הוא שליח שלהם פשוט, זה אני לא מבין את זה בצורה אחרת. אם מישהו שהוגש נגדו כתב אישום, הם רוצים, אתה אומר שהם רוצים להעביר חוק כזה שאם מישהו הוגש נגדו כתב אישום, הוא לא יכול להתמדד לראשות ממשלה. נכון. אז אני אומר, קל וחומר מישהו הורשע, נכון? אני לא הייתי... זה ברור, מה זאת אומרת? אתה מביא אותי... זאת אומרת, לא ליברמן, לא דרי, את כל אלה הם אומרים מראש שיעופו מהמערכת. אבל אני אגיד לך מה ההבדל בו, אז ההבדל הוא שאני לא מסתכל על זה בקטע של מקח פוליטי, הנה ליברמן והנה... זה לא מקח פוליטי. זה לא מעניין אותי, גם מבחינתי... גם מרב מיכאלי מבחינתי, או כל מישהו מצורף... אבל אני לא עושה עכשיו פרשנות, אני רוצה שהציבור יבין שאם כתב אישום, אז בוודאי מישהו הורשע. אני לא... זה ברור, מה זאת אומרת? זה, לא, לא, מהבחינה הזאת זה נכון. זה כמובן שמישהו שהורשע. לא אבל מה שמטריד אותי זה לא מישהו שהורשע לפי החוק הקיים. מי שמטריד אותי זה מספיק שמוגש כתב אישום, צריך להבין. כתב אישום זה לא דבר בכלל שהוכח. זה שמישהו החליט להשים אותך. לא, עכשיו אתה תמיד לסוף דעתי. אז, לא, ברור. כי אם הגשת כתב אישום אי אפשר, אז בוודאי אי אפשר גם עם מישהו הורשע בעבר. נכון. והם משתפים פעולה עם ליברמן, על דף הם לא אומרים מילה. זה מה שהתכוונתי. אוקיי. בזמנו בתקיפה הוא. אוקיי, בסדר, אני רק אומר, אנחנו כולנו צריכים לזכור, כל מי שתומך, כולל לפיד, כולל גדעון סער, כל מי שמעלה על דעתו בכלל להגיד את המשפט הזה, שהוא תומך בחוק השערויתי הזה, אנחנו כולנו חייבים פשוט לנדות אותו. אוי לנו ואבוי לנו, עם ישראל הולך לאבד את זכות הבחירה שלו, ואנחנו הולכים להפוך לדיקטטורה מוחלטת וחשוכה, אם חוק כזה הזו יעבור. אוקיי, וחשוב לזכור שכולם, כל מי שאומר את זה, ידע על מה הוא מדבר, שלא יסתיר את עצמו מאחרי איזה שניקיון כפיים. זה פשוט דיקטטורה חשוכה, עד כדי כך. כן, אגב, ששואלים אותי, יש פה מי ששואל אותי, למה ליברמן הורשע? אז ב-2000, 2001, 2002, חפשו שם בגוגל הורשע בתקיפה של ילד, היה קטין, ומסגרת עסקת טיעון זה היה. אז כן, ליברמן הורשע, זה שמדבר כל הזמן על החרדים, חרדים, חרדים. ולמד מטומי לפיד, זכרו לברכה, חרדים חרדים. אני אגיד על ליברמן, אגב, שליברמן היה לו תיק פתוח בפרקליטות במשך המון המון שנים, אוקיי? שזה אגב הדבר החמור ביותר. יש גם תיק בפוטנציה. יכול, יש שם תיקים פוטנציה. דרך אגב, בעצם העובדה שמחזיקים תיק על מישהו, זה חמור בצורה בלתי רגילה. כאילו, בעצם הם, גם באמצעות הדרך הזו, הם יכולים לאלף מישהו, לשלוט בו, ואנחנו רואים שהמון פוליטיקאים פצו מאולפים בגלל בצורה הזו. כי כל רגע אפשר לפתוח עליך תיק. נכון, הנה בני גנץ למשל, כנראה. הממד החמישי פתאום צץ לו לפני כמה... בדיוק, לכן... פתאום זה צץ. כן, ולכן אם אתה תעשה בעיות, יפתחו לך את התיק. עכשיו, מה זאת אומרת להחזיק תיק פתוח? או שיש לכם תיק, או שתסגרו אותו. עצם העובדה שיש להם... אפשר גם לתפור, יש את הצעת... זה ברור, זה גם לתפור. זה הראשון במה, זה בסדר, או שלתפור חתיק? כן, זה כבר... לנתניהו כבר ראינו, שם זה המאסטרפי של תפירת התיקים, דיברנו על זה כבר הרבה מאוד פעמים, אבל הנה אנחנו רואים שמכל זווית שאתה לא תוקף את זה, הפרקליטות ומערכת המשפט פיתחה לעצמה כוחות, וכלי נשק אינסופיים פשוט, לשלוט בפוליטיקאים בכל הצורות, בכל הרמות, מהחקיקה, דרך האכיפה, דרך הפרשנות של החוקים, דרך איום מתמיד על זה שיבולה להם, אוקיי? כל זה, אנחנו נמצאים פה בעצם ביער כזה מסוכן וחשוך, וכל המטרה של כולנו צריכה להיות, גם אגב מהימין, אבל לא רק מהימין, גם מהשמאל אני מדבר, על כולנו, כולם. כולנו צריכים לפעול ביחד כדי לנקות, לנקש את ה... יער הזה, כן? ולהפוך עוד שוב לחברה בהירה ובאמת נקייה, כן? חברה בהירה ונקייה. רגע לפני שנסיים את השעה הראשונה ונצא למבזק, קרן מנצור כותבת, אם לא תהיה כאן ממשלת ימין אמיתית, אנחנו הולכים לאבדון. לא אני ולא אילן חולקים עלייך.
נכון? אנחנו כבר בדרך לשם, אתה מדבר על זה כל הזמן, אילן, על הדרך הפתוחה לאבדון, שזה מה שאתה טוען כל הזמן, ואתה אומר כל הזמן, והחדרת לנו יופי לראש, הניסיון הזה להקים פה... דרך אגב, זה מתחיל לחדור, אגב, זה מתחיל, אני רואה את זה ברשתות, אני רואה את זה... הרבה יותר אנשים, זה מחלחל, ואנשים מתחילים להבין את זה, וזה מאוד חשוב, כן, כן. כן, אבל השאלה אם הם יודעים להביא גם את ההבנה הזאת לקלפי, וזו שאלה טובה. טוב, חברים, אנחנו כאן מסיימים את השעה הראשונה שלנו, אחרינו יהיה מבזק חדשות, ואחר כך יהיה מעניין כאן, אנחנו גם נעסוק כאן בפרסי ישראל, ומה שקשור ליהודה משי זהב, תהיה כאן אורחת מעניינת בתחום הזה. אנחנו יוצאים להפסקה, מבזק, וחוזרים. בוקר טוב ישראל, חזרנו, בוקר, הספקתי להכין אפילו קפה, מה אתה יודע אילן, אתה רואה? על הזמן. תאריכו את המבזק, אז יהיה גם עוגיות. כן. אבל בסדר, אז הם חוסכים לנו כדי שזה אפילו להרבב אין לי זמן, אתה רואה ככה, עכשיו. מבזק קצר. קפה שלך מצוין, אני חייב. אני אוהב מבזקים קצרים, זה אומר שהכל רגוע. בוא זה עושה קפה מעולה. מה זה אני עושה קפה מעולה, אני מייצר את החלב, אני מייצר את הקפה, אני מרבב מעולה. זה בסדר, אילן ציון. תשמע, סיפרת לי כאן, בתחילת השידור, ככה בינינו, שאפשר לחייב בן אדם אפילו ברחוב לחסן אותו. ואמרת לך, מה? אז בוא תעשה לנו קצת. אתה יודע, אז כן. אז קודם כל, אנחנו עדים לאחרונה לתופעה פשוט מדהימה. יש איזה מין קבוצה הולכת וגדלה של אנשים שהפכו להיות מתנגדי חיסונים. זה הפך כבר, זה כבר ידרדר לממש התבטאויות אלימות, איומים, נגד פרופסור גליה הרב, למשל, אבל אנחנו רואים את זה ממש ברשתות. חלקם רוצים להחרים אנשים שמשתפים פעולה עם החיסונים. אז אני רוצה שנעשה רגע סדר. קודם כל, הכל מתחיל בעצם מאיפה? הכל מתחיל ממין סיפור כזה שמטופטף בתקשורת, שכביכול יש זכות לא להתחסן. המושג זכות לא להתחסן זה דבר שמענו אותו בתקשורת, והמשפטנים כמובן גיבו אותו באיזושהי צורה, שוב מערכת המשפט מככבת לה ומגבה כביכול את הסיפור הזה. ובכן רבותיי, זה שקר וכזב. אין דבר כזה זכות לא... עשה את זה במשפט, נעבור לארי קינג, ואז אנחנו נמשיך. בסדר, אין דבר כזה זכות לא להתחסן. אני יכול להגיד לכם שיש פקודת בריאות העם, שהיא בעצם חוק תקף בישראל, ומכוח הפקודה הזו אפשר לחייב אנשים להתחסן. מי שבעצם הלך וחיבל כביכול בחוק הזה והחליט שהוא לא רוצה להפעיל אותו, זה מי? נו, אתם בטח, אני אפתיע אתכם, נחשו מי? מנדלבליט, כמובן. ברור, ברור, ברור. טוב, אנחנו נמשיך אחר כך, אולי ככה אם נספיק להתעסק גם בנושא הזה, אבל כמצטרף אלינו סגן ראש ירושלים אריה קינג, בוקר טוב. בוקר אור לך בועז ולכל הצופים והמאזינים. בוקר טוב, נשמע בתאילנד, אבל אנחנו יודעים שאתה בירושלים. בתי הספר, אתה יודע, בירושלים שם של ערבים ממשיכים להלל ולשבח טרור, כסגן ראש עיר, מה עושים עם זה? אנחנו מפעילים כל לחץ אפשר על... אני שומע ברעש, רקע... כן, כן, אני מבין, גם אני שומע את זה קונטרול, תנסו לשפר לנו את השמע. בוא אנחנו נתקשר אליך שוב, אריה, לשים שם הלב, גם אנחנו שומעים את זה בכפול. חיסונים, אתה יכול להמשיך, אתה רואה? כן, אוקיי, אז היינו בזה שבעצם מי שהלך וביטל בעצם את הכביכול ביטל, לא שיש לו סמכות, אבל הוא לוקח סמכויות. את אותה פקודת בריאות העם, זה מנדלבליט. רק שתדעו למשל שהייתה בעבר במדינת ישראל מגפה שנקרא טיפוס המאיים, והציבור נדרש להתחסן למחלה הזו באמצעות כל מיני שלטים ברחוב. מי שלא היה הולך להתחסן, וזה במדינת ישראל, היה פשוט עומד לדין פלילי. אין דבר כזה זכות בכלל לא להתחסן, מדובר בהחלטה קהילתית. ברגע שהמדינה החליטה שצריך להתחסן, צריך להתחסן. ולכן, אותו סיפור אגב קרה עם למשל מגפות כמו מגפת החצבת, שהיא מחלה הרבה פחות מסוכנת מקורונה. שם למשל יש לפעמים הורים שלא רוצים לחסן את הילדים שלהם, הרבה פעמים זה קורה במגזר החרדי. אז הנה, בבקשה, המגזר החרדי, קל לתקוף אותו, אוהבים לתקוף אותו. אז שם כמובן בגץ רץ ונופף בדגל שחובה להתחסן, ואפילו הצדיק בהמון המון דרכים את זה שיקחו את הקצבאות ילדים לאותם אנשים שלא רוצים שהילדים שלהם יתחסנו. והנה פתאום עכשיו, ברגע שהציבור שלא רוצה לצאת, הציבור הזה בייחוד של הרק לא ביבי שהוא סוחף את זה, ברגע שהציבור הזה שמקבל את הרוח הגבית ממערכת המשפט לא כל כך רצה,
הנה, מערכת המשפט היא פתאום מאשרת כביכול שיש זכות לא להתחסן. אז רבותיי, אין זכות כזו, זו המצאה. אפשר, לפי החוק הישראלי, גם תיאורטית, במצבים מסוימים, לקחת בן אדם ברחוב ולחסן אותו גם בכוח. עד כדי כך, זה בחוק הישראלי. לא שאני אומר שדבר כזה צריך לעשות, אבל מה שבטוח הוא שאנשים... כמו שזה מעוגן בחוק. מעוגן בחוק. מה שצריך לעשות זה שאנשים שלא מתחסנים צריכים למעשה להרגיש, או בעצם לקבל בפירוש, הרבה פחות אפשרויות לצאת למרחב הציבורי, להשתתף באירועים, ללכת למשחקי ספורט, ללכת לתיאטרון, יכולים ללכת לדברים הכי בסיסיים, לחיות פחות או יותר כמו שהם חיו בתקופת הסגר או במגבלות מסוימות, ודאי וודאי שצריך להפלות אותם, זה בכלל לא אפליה. אתם יודעים שגם בחוק אגב, יש אפליה, מה שנקרא אפליה מותרת, וזה בדיוק המקרה שצריך לבצע את האפליה המותרת. ואני מבטיח לכם אגב, שברגע שיפתחו הטיסות לחול ואנשים ירצו לטוס לחול, פתאום תגלו שחלק גדול מאותם מתנגדי חיסונים רצים להתחסן פתאום. פתאום זה לא מפריע להם שיש אולי תופעת לוואי או שזה לא נבדק כמו שצריך, כי אלו אפשר לטוס לחול. עיקר ההתנגדות הזו נובע מהרצון, לדעתי, כן? להיות מיוחד, אמרת, אתה רוצה להיות שונה, זה הרבה מאוד קשור גם לאספקט הפוליטי, אוקיי? אלה דברים שהם פסיכולוגיים, ואנחנו כמובן צריכים לפעול במלוא העוצמה, זו דעתי. כדי להקטין את התופעה הזו למינימום, ובדי ובדי לא לקבל את האפשרות הזו שאנשים עוד יאיימו על אנשים שמשתפים פעולה עם החיסון, על פרופסורים שמקדמים את זה, אנחנו יודעים כמה זה חיוני. כן, אבל עדיין אתה חוזר תמיד לזה שמה שלא תגיד בסופו של דבר זה יש אב הבית. זה הרבה יותר מאב הבית, מנדלבליט שיקבע מה יעשו כאן. אתה יודע, שאנחנו מדברים על זה פעם אחר פעם, אנשים חושבים שאנחנו סתם, אתה יודע... זורקים לאוויר. זורקים לאוויר. צריך להבין פה, מנדלבליט זה הדיקטטור, אוקיי? הוא השולט פה באמת, זה לא הממשלה. ומנדלבליט הוא השליח של מועצת חכמי התורה, יותר נכון להגיד, מועצת האייתולות הזו שנקראת בגץ. לדעתי, המשטר שהכי מזכיר אותנו... לא, אנחנו לא משווים האייתולות לבגץ, אבל... לא, לא, אני אומר מפורש, אני לא ברמה אישה, אני אומר שזה מבחינה מערכתית, אם אתה מסתכל, מאוד מזכיר את המבנה של השלטון באיראן. באיראן, אגב, יש מועצת האייתולות כזו, שהיא בעצם מאפשרת למועמדים מסוים לרוץ לראשות הממשלה. זה מאוד מאוד דומה למצב כרגע בישראל, וגם מי שנבחר שם, גם אם אחמדינג'אד יבחר שם, אין לו למעשה אפשרות להדיח את המועצה הזו. גם בישראל אותו דבר. למעשה יש פה שליטה מוחלטת של מערכת המשפט, שליטה שהיא לקחה לעצמה, שלא כחוק, היא כבר הצעירה על עצמה כריבון, ואנחנו למעשה נמצאים תחת, כמו שאני אומר כל הזמן, משטר דיקטטורי. אנחנו לא מרגישים את זה עדיין, כי הוא כאילו אומר שהוא בעד זכויות אדם, אבל למעשה זה שלטון דיקטטורי. אנחנו צריכים להבין, ואנחנו למעשה לוחמי חופש היום. אתה ואני בועז בתוכנית הזו, אנחנו לוחמי חופש, ואנחנו בעצם רוצים, הצד שלנו, אני מקווה שגם הצד השני, יבין שאנחנו בסיטואציה הזו, וכולנו נפעל כדי לחזור להיות בעצם דמוקרטיה אמיתית. לא מה שאנחנו רואים כרגע, כן. כן, כשאתה אומר נפעל, אנחנו רוצים לפעול, רק שאין לנו יכולת, צריך גם לומר את זה. תגיד, אני רוצה לשאול אותך שאלה. היה ותקום ממשלת 61, יש לה סיכוי כזה עם בנט, באמת ירצו לשנות את כל הנושא של בית המשפט, יש רוב של 61, האם בגץ יכול להחליט להגיד להם? אנחנו לא מקבל את החוק שהעברתם עכשיו. צריך להבין, אתה יודע... פסקת ההתגברות לא מקבל. מה שדיברתי עם שמחה רוטמן מקודם, זה בדיוק הנקודה. למעשה, אני אפילו חושב שב-80-90 חברי כנסת יהיה כמעט בלתי אפשרי. אז זה מה ששאלתי, שאמרתי לו שהרוב, כן. זה בלתי אפשרי. כי, אלו, מה קורה? אתה רוצה להעביר חוק, אני דרך הדוגמה שאתה תבין על מה מדובר. ניסו להעביר, אני מכיר את הסיפור איתם, ניסו להעביר את חוק יסוד ההגירה, אוקיי? החוק הזה זה חוק יסוד שהאמור היה בעצם להגביל את ההגירה של לא יהודים למדינת ישראל, תופעת של המסתרים שראינו וכו'. החוק הזה, שהיה לו גיבוי מראש הממשלה, כשהגיעו לשרים, הגיעו לצורך העניין מלות הזה, השר דרעי, שרצו להעביר, אז השר דרעי אמרו גם תומך, ודאי שהוא תומך. ואז אמרו, רגע, אבל אנחנו צריכים שהחוק הזה יעבור, יקבל את האישור של היועץ המשפטי של משרד הפנים. הוא בא, הסתכל על החוק, אמר, לא נראה לי, יש מניעה משפטית. הלא יש הנחיות יועץ משפטי לממשלה, שאומר שאם יועץ משפטי חושב שיש מניעה משפטית, בכלל אי אפשר לקדם את החוק. תקשיבו, לא עזר שום דבר. ראש הממשלה יכול היה לתמוך, דרעי יכול לתמוך, איזה יועץ משפטי קיקיוני במשרד הפנים, פשוט עצר את חוק יסוד ההגירה. לכן אתם באמת חושבים שאפשר להעביר פסקות התגברות, או להעביר חוק כלשהו, בלי שמערכת המשפט רוצה אותו? תקשיבו, תוציאו לכם את זה מהראש. מערכת המשפט לא תעביר פה כלום,
אם היא לא מקובלת על אהרון ברק, או חיות, או פוגלמן, זה לא יעבור, אוקיי? כדי שאנחנו נראה שינוי אמיתי, אנחנו צריכים שהעם עצמו יתעורר, שיהיה לחץ מלמטה, שהעם יתחיל לזעוק. כי אנחנו נמצאים בידיים של דיקטטורה מסוכנת מאוד, זה מה שאני אומר כל הזמן. והחברי כנסת למעשה היום, והבחירות לכנסת בוחרות מישהו, אנשים שבכלל לא יכולים לעשות שינוי אמיתי. אוקיי, צריך לזכור את זה. אין שום חוק היום שהכנסת יכולה להעביר בלי ששופטי בגץ רוצים אותו. בגץ שולט לא דווקא באמצעות הפסיקה שלו, אלא קודם כל באמצעות היועץ המשפטי לממשלה, שזה מנדלבליט. דרך אגב, גם מנדלבליט עצמו צריך להבין, הוא לא בן אדם רע בפני עצמו. הוא בעצם שליח של אותה קבוצה של אנשים, שהם משתמשים, בעצם שולטים בנו ומנהלים אותנו לכל דבר ועניין, כן? מנהלים אותנו לכל דבר ועניין, הסברת, וגם אם לא היית מסביר, הם מנהלים אותנו. בגמרי. זה לא משנה מה נרצה ומה נעשה. זה פשוט מדהים, לפעמים אנחנו ככה מקצין ואומר שמנדלבליט צריך לאשר לי לצאת להפסקה, הכל קשור בהכל, אנשים לא מבינים שזה צחוק, אבל זה לא צחוק. אני אגב אומר שאנחנו... כי אם אני לא יכול לשבת על ספסל את הבית שלו, או אם מישהו ברחוב לא יכולה להגיד לו פרשת משפטים בושה, לא יודע. אני אגיד לך, מנדלבליט, וזה נכון, כל הסיפור עם הספסל ופרשת משפטים בושה, מראה לך שהוא מתנהג כמו דיקטטור, הוא בעצם, כי יש לו כוחות... גרון, גרון. יש לך כוחות... הוא אדם מאוד חלש. לא, אני מסכים. מנדלבליט, אנשים לא מבינים, רואים אותו כאדם חזק, הוא לא. אני לגמרי מסכים איתך, אני לא... יש מישהו שמחזיק אותו, הוא אדם מאוד חלש. לחלוטין, ומי שמחזיק אותו צריך להבין, הוא בסך הכל שליח, של בעצם ההנהלה של המדינה. ההנהלה של המדינה זה קבוצה מצומצמת של אנשים, אני יכול פחות או יותר לנחש את השמות שלהם. הם אולי, אני לא יודע אם הם מדברים בזום או מתכתבים בוואטסאפים, הם גם לא צריכים לדבר, הם ממש באותו ראש, אבל אפשר למנות שקודם כל, כמו שאמרנו, אהרון ברק, זו חיות, פוגלמן, שי ניצן, אנשים הקבוצה הזו, ליאת בנרי, אלה אנשים האלה, זה ההנהלה האמיתית של המדינה. מנדלבליט הוא למעשה שליח, הוא נהנה מהתפקיד של להיות כזה בריון, ולכן הוא גם מתנהג ככה, אבל זה, כל פעם שאתם תראו אנשים שמאשימים את מנדלבליט, הם מפחדים להאשים את האנשים האמיתיים. זה האמת. אנחנו פה, בועז ואני, לא מפחדים להגיד את האמת. אבל תזכור שהפוליטיקאים... אנחנו מפחדים לא להגיד את האמת. נכון, אתה צודק, אבל אנחנו צריכים לזכור שהפוליטיקאים הם לא כמונו, הם כל אחד, הם לא יכולים באמת, הם מפחדים אולי, או הם לא יצביעו את האצבע על בגץ באמת, הם תמיד ישימו את האצבע על מנדלבליט. מנדלבליט זה רק שליח של בגץ. רבותיי, בגץ זה הבעיה. כל המבנה הזה זה הבעיה, אוקיי? במדינה מתוקנת, מנדלבליט, מדינה מתוקנת, במדינה שהחליטה שסיקור חיובי זה כתב אישום, אז גם נגד מנדלבליט היה צריך להגיש, כי מנדלבליט אנחנו פונים אליו, אני פונה באימיילים פעם אחר פעם, אני מבקש שיבוא להתראיין, הם מנפנפים אותי, לא התראיינו אצלי, לא התראיינו בערוץ 20, אבל במקומות שנותנים לו סיקור חיובי הוא מגיע להתראיין, אתה מבין? זה בדיוק הנקודה. טוב, חברים, אנחנו נצא להפסקונת קצרה, ומיד נשוב. בוקר טוב ישראל, חזרנו, אתה יודע, תוכנית של שעתיים, זאת אומרת צהריים כבר, אבל הזמן אף, לא נראה לי ככה מהר, אבל זה בוקר, אילן היקר. טוב, אתה יודע, דיברנו על בגץ, דיברנו על כל הדברים האלה, וצריך לזכור שיש מפלגה אחת שנלחמת על זה, באה כאחד הטייטלים הגדולים בגץ, כי זה מלמד על הכל, על כל מה שקורה כאן וצריך לטפל כאן. אני רוצה לצרף אלינו את חבר הכנסת לשעבר, מוטי יוגב, בוקר טוב. בוקר אור לך ולמאזינים. אני אישית מתגעגע אליך בכנסת, אני חייב לומר לך, לא יודע למה ברחת לנו, אבל זה סיפור אחר. אבל תשמע, אתה מזוהה יותר מרבים עם הבית היהודי, ומה עכשיו? מה אתה מציע לעם ישראל לעשות? אני מודה ש... איך להגיד? אמרתי, מעת השם הייתה זאת נפרד בינינו, קיווינו ופעלנו לחיבור גדול של כל מפלגות הציונות הדתית, כי חשבתי שראוי לה לציונות הדתית שגם דגליה היו בראש התורן בכנסת ישראל, ולא ב... חצי תורן הוא ב-0.3%, ואיחוד גדול בין מה שהיה איחוד לאומי לבית יהודי, למפלגת ציונות דתית אחת, ולא עלה בידינו. וכאשר אני בוחן את הערכים שלא רם גדלנו ולא רם אנחנו שואפים ללכת ולהשפיע על מדינת ישראל, אז הגעתי למסקנה שמרב הערכים הציונים דתיים והנאמנות אליהם, זה המחויבות לפעול למענם, ואני מוכרח לומר שאני אישית עסוק כרגע מאוד גם בקליטת עלייה, וקיבוץ גלויות, וגם בחיזוק הגליל והפריפריה החברתית והגיאוגרפית בכלל. וגם אלה ערכים שהציונות הדתית תמיד ידעה להרים, וברור שהזהות היהודית של מדינת ישראל, אז כל הערכים הללו, הזהות היהודית והערכים החברתיים, וכמובן חיזוקה של ארץ ישראל,
במדינת ישראל, הם נמצאים כיום במפלגת הציונות הדתית בראשות בצלאל סמוטריץ', וכשהוא גם אישית פועל ובעל יכולות גבוהות לקדמם, ולכן כחבר נאמן בבית היהודי החלטתי שבבחירות הבאות עלינו לטובה אצביע תת בעד מפלגת הציונות הדתית. כן, צריך לעשות שוב גילוי נאות שגם אני אמרתי כך, שגם אני אצביע לאותה מפלגה, אבל אני אזכיר את מה שאמרת בהתחלה, ציטטת, אז נוסיף אולי לפני זה, כתוב, אבן מעשו הבונים, אז אולי מה, אתה יודע, מאותה אבן שהבונים מעשו בה, מי שמכיר את הפרשנות, אני אחבר את זה לבגץ ומערכת המשפט וכל מה שקורה כאן עם הזהות היהודית, ואני כל הזמן טוען שזאת המלחמה האמיתית שלנו, לא רק ביבי או לא רק ביבי, אלא מלחמה כרגע על מדינה יהודית או על מדינת כל אזרחיה. ללא ספק, ללא ספק, זאת הנקודה המרכזית, וכל מערכת בחירות היא חשובה. אני פחות אוהב שכל פעם אומרים קריטי קריטי. כן, נכון, כל מערכת בחירות היא חשובה, אבל שבאמת הסקרים והנבואות ניתנו לשוטים, אבל הם לכאן ולכאן, והתוצאות אינן ברורות, אז הבחירה היא יותר חיונית ויותר קריטית, באיזו מדינה, איזו מדינה תהיה לנו, באיזו מדינה נגדל את ידינו, מהי משפחה בישראל. זה שהבית היהודי כמפלגה נעלמה, זה מצער אותי מאוד, אבל המציאות הפוליטית צריך לגלות אחריות ולהחליט מה הכי קרוב לבית היהודי, או יותר מזה, מה יפעל למען זהותה היהודית של מדינת ישראל, ללא תשטוש ערכים וללא כיפול כזה או אחר של דגל, כמובן גם לשלמות אחדותו של עם ישראל, ולא חס ושלום שנצטרך לקיים פה ספרי יוחסים בכל מיני מסגרות של נישואים, בעיקר גירושים או גיורים שלא כהלכה, דברים שיגרמו לטשטוש זהותו של העם היהודי בארצנו ובמדינתנו. והמפלגה שחורטת את זה על דגלה ומרימה את כל הדגלים הללו ברמה, ללא כחל, לא סרק, והאידיאולוגיה היא לה גם מקור ההשראה לפעילות. אידיאולוגיה בלא פעילות לא מספיק, פעילות בלא אידיאולוגיה לא מספיק, אבל פעילות לאור אידיאולוגיה שלמה של עם ישראל, בארץ ישראל, פתורת ישראל, היא מפלגת הציונות הדתית. מוטי, אני הייתי רוצה לשאול אותך, אתה בעצם מכיר, אני חושב, גם את בנט, גם את שקד, גם את סמוטריץ' היטב. אז מה באמת ההבדל בין המפלגה, במפלגת ימינה, לבין הציונות הדתית בעיניך? למה אתה בוחר באלה ולא באחרים? משפט חשוב, טוב להתעלות לפעמים באילנות גבוהים, אמר מורנו רבנו הרב חיים דרוקמן, ראש ישיבות בני עקיבא, שאמר, ציונים דתיים יש במפלגות רבות. רבות, באמת. מכחול לבן ויש עתיד, וודאי בימינה ובליכוד ובמקומות נוספים בשף. אבל מפלגה ציונית דתית, שאלו דגלה, אלה הן ערכיה, היא מחויבת גם לערכים וגם לציבור. הורדת שכר הלימוד, בנט עם כל כישרונו וחשיבותו בפוליטיקה הישראלית, זה לא היה עניינו, והוא אמר אני לא מגזרי. הכריז על עצמו, הוא לא ציוני דתי, יש לו מגמות אחרות. הוא אמר במפורש, מוטי, הוא אמר במפורש שהוא איזה מאמר או משהו שהוא אמר או רעיון שבעוד 50 שנה, אני יודע כמה, הוא רואה את, את עם ישראל עושה קידוש בשבת והולך אחר כך לים. הוא אמר את זה. ואנחנו איננו רואים את עצמנו מחר ראש ממשלה, ואני מקווה שבעתיד יהיה ראש ממשלה בעל ערכים ציונים דתיים, שהמדינה כולה על כל מישורי התנהלותה תתנהל ברוח הזאת ששומרת את חוסן המשפחה ואת שמירתה של השבת. הנה לך, הרי לך דוגמה אחת. יום השבת הפך ליום העבודות הציבוריות לצערנו במדינת ישראל. בא בצלאל סמוטריץ' כשר תחבורה, ובזמן מאוד קצר הצליח להביא לתודעה את מה שנלחמתי עליו כחבר כנסת, שלא בהכרח היה צריך להקים את גשר יהודית דווקא בימי השבת לאורך חצי שנה. וניתן בצורות אחרות, טכנולוגיות ומשטרתיות, לעבוד ולהקימו, ולהקים כך גם את יתר פרויקטי הילון ודברים אחרים, שלא בהכרח תוך חילול השבת, כי אנחנו שואפים להיות מדינה יהודית קודם כל, ודמוקרטית. ועל הערך הגדול הזה, על כל שורשיו, בלי לעקור את שורשיו, ולחזק את שורשיו וחיזוק השורשים היהודיים, הוא גם זה שיחזק את מדינת ישראל בכל המישורים. בזה, לזה יש מפלגה אחת שתומכת בכך, שכך רואה את הדברים, כפי שאמרתי, חברי כנסת ציונים דתיים יש במפלגות רבות, אבל הם נתנאים בתוכם, הם מחויבים גם לסולמות ערכים אחרים. שמחויב בכל... אולי תרחיב על איזה סולם ערכים אחר, אני רוצה להבין רגע. הוא עוד יהיה קצת יותר, בוא נגיד את זה, ברור, בקשר לימינה. כאילו בכל אופן, בחרת פה,
פשוט, הם רואים שעם ישראל לא צריך להיות דתי, הוא אומר את זה בנט. לא אני, היה... רק הרגע הדתי, אני רוצה רגע להבין זה. רק הרגע הדתי, הסיבה היחידה? זה היה נפתלי בנט שלצערי בחר שלא הציונות הדתית על כל גווניה היא המסגרת שאותה הוא בוחר לייצג. אני הצטערתי על כך, כי עדיין אני חושב שהציונות הדתית על כל גווניה, כל אנשיה, מהמכונים לייטים עד המכונים חרדלים, הם כולם רואים בחיבור הגדול הזה של יראת שמיים ועם ישראל כמובן, פטורת ישראל, בארץ ישראל, ואחד המרבה ואחד הממעיט, אבל כולם יש להם את אותם שורשים, ותוסיף את הרגל הרביעית של מדינת ישראל. אני חושב שהחיבור של ארבעת הרגליים האלה הוא חיבור ייחודי בנוף הישראלי, יתרה מזאת, הוא חיבור שנשען על שורשים עמוקים של כל הדורות. גם אברהם אבינו וגם יהושע בן נון, במובן זה היו ציונים דתיים, במובן שיהושע בן נון שהיה מוסר התורה, משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, ובמובן זה שהיה בעצם שר הביטחון ורמטכ"ל מלחמות ישראל, בחיבור הגדול הזה שבין הורה הגדול של תורה, ראשינו במקי תורתה, כפי שחיבר הרב נריה בהמנון בני עקיבא, כפינו ברקבי אדמתה, משמעותו מעורבות בכל ענייני החברה הישראלית, בחיי הכלל ובחיי הפרט, מסירות נפש לכל אלה. זה אופייה המיוחד של הציונות הדתית, ויש לה מה להרים את גליה ולהשפיע יותר, ולא להחמיא את גליה. אני רוצה לשאול אותך ברמה האישית לסיום, תכניס לנו קצת לנבחי הפוליטיקה. איך זה שאתה מסיים ב-2015, הפריימריז האחרונים? של המפלגה במקום הראשון, ואתה לא בפוליטיקה. בוא ננסה להבין איך זה קורה. שחרר אותי מלהתייחס אל ה... לא, אתה יודע, אם אני רוצה מחר ללכת לכנסת, אני מקבל הצעות לפעמים, מסרב כל הזמן, אבל אם אני רוצה, אני רוצה לדעת מה, אני יכול להיכנס ומחר ללכת, אפילו שאני מסיים ראשון? לא הגיוני. ביטאתי את זה במשפט אחד, שלצערי התקיים עוד יותר ממה שתיארתי לעצמי, אמרתי במקום שאין יושרה לא תהיה ברכה. לצערי הבית היהודי נעלם בניצוחם של מי שעמדו בראשו, ולצערי גם במהלך האחרון שניסינו. לא צלחה דרכנו, אבל עדיין אין יוש בעולם הזה כלל, ואדם מצווה גם אחרי שהיה משבר לבחון את הדרך, לראות מה האמת, והאמת תורה דרכה. ובעזרת השם, מה שאנחנו מאמינים בו, בכל אותו סולם ערכים, ואנחנו שואפים לחנך אליו גם את ילדינו ודורות ההמשך ואת מדינת ישראל כולה, אין ספק שהבית היהודי, המפלגה הזאת נעלמה, ראינו את זה, לא מתמודדת בבחירות, אין פה, לא צריך יותר מזה, זה ברור ואני מסכים איתך לחלוטין. אגב, אני חייב לומר לך שאתה זורק לי כאן כל הזמן משפטים וכבר כמה שירים מתנגדים לי בראש, אז בסדר. לפחות עשית לנו בוקר נחמד. מוטי יוגב, אני מאמין שמפלגת הציונות הדתית תשפיע השפעה ניכרת בממשלה הלאומית, ותהיה גם שותפה לאיחוד... אין ספק עם דבר אחד שחובה שתהיה כאן מפלגה כזאת, באופן קבוע. חובה שהיא תעבור. לזמן קצר. תעבור, תעבור, תביא אפילו יותר מ5. תעבור, תעבור בעזרת השם ותחבר, ואני מקווה שתהיה גם בסיס אחר כך להרחבת הכלים והכוחות בעם ישראל, להשפיע מדרכנו על כלל העם. אם מדברים על אחדות, אז זאת המפלגה שמדברת על אחדות, בניגוד לכל היתר, שומרים אחדות ופוסלים את כולם. אז תודה רבה לך. פסח שמח וכשר, ובריאות, לכם ולכל אמן, רק בריאות. שמח, פסח כשר ושמח, ואל תשכח, בית חולים אם אתה הולך, יש חמץ, לא לשכוח, כן? לא לשכוח. חלק מהעניין פה, מה לעשות. אנחנו עסוקים כרגע בקליטה של רבים מבני המנשה ומארצות אחרות, ובחיזוק הצפון והגליל. שלח לנו תמונות, תענו לפרסם דברים כאלה, דברים טובים, אנחנו רוצים לפרסם, שלח לנו. תודה, מוטי יוגב, לשעבר חבר כנסת. אולי גם בעתיד, מי יודע, אנחנו חברים, הפסקונת, מיד לאייטם הבא, שיהיה גם מעניין, מבטיח. בוקר טוב, ישראל, חזרנו. מה שהיה אצלנו, 9:33. 33 דקות אחרי השעה 9, ככה צריך להגיד בשידור, אילן. תראה, אתה רואה, אני... נכון. למד עם הזמן. הרי קינג חוזר אלינו. בוקר טוב. כן, אביתכם, נכון, בוקר אור. בוקר אור. ועכשיו אתה שומע טוב, הכל בסדר? שומע טוב, כנראה לירדנים יש קליטה מעולה, לא כמו רשתות הסלולר שלנו. כי אתה באזור יריחו. אני פה ביריחו, ו... כן, אל תדאג, עוד מעט אתה, אם נמשיך ככה, אם נמשיך ככה עוד בירושלים, אתה תגיד לירדנים. אנחנו מתקרבים. הנסיך לא ממפסך את הקליטה, אז כל עוד זה המצב, אנחנו צריכים להגיד לו תודה ולהשתחוות ולהגיד כל בוקר מודה אני לך נסיך ירדן המהולל שיש לנו קליטה בביתה.
נראה לי מי שעומד עם אקדח על הרקה שם, מלא הרקים, כבר אומר לו מה להגיד. אחרת פה משהו פה לא נורמלי. דיברנו על בתי הספר בירושלים, חגיגת טרור, ולא עוצרים את זה בתי הספר הערבים, ושאלתי אותך מה עושים בעיריית ירושלים, אם בכלל יש לכם יכולת לטפל בעניין הזה. אז יש לנו היכולת, אבל זה מצומצמת. אנחנו עושים את זה מצומצמת. היכולת היא סנקציות במעטפת של הפעילות של אותם בתי ספר. בתי הספר שמדובר בהם, יש לנו בירושלים שני סוגי בתי ספר. בתי ספר שהם של משרד החינוך, ממש מקבלים משכורות המורים והמנהלים ממשרד החינוך, ויש בתי ספר שהם אינם קשורים למשרד החינוך, והם ניזונים וקשורים לרשות הטרור הפלסטינית. מה אנחנו יכולים לעשות נגד אלה שקשורים למשרד החינוך, ולהרים טלפון ליואב גלנט, שיכול להוכיח שהוא לא רק לוחם קומנדו ימי מובחר, אלא גם לוחם למען ריבונות בצורה מובחרת. וזה מה שקורה, ומה שאנחנו פונים אליו ודורשים ממנו פעם אחר פעם. האמת, הוא קשוב מאוד. אני מוכרח לומר, הוא קשוב, כשפונים אליו הוא קשוב והוא מבצע. אבל צריך להיות הרבה יותר עם יד על הדופק. מה למשל? סגירת בתי ספר, זימון של מנהלים לשימוע. אבל, לא, אבל מה יוצא מזה? מה יוצא? מנהל הגיע לשימוע, מה קורה אחר כך? לא, מנהל יכול... אם הוא רק קיבל בורקס וקפה, לא יצא מזה שום, מה קורה אחר כך? לא, לא, מנהל יכול לצאת את עצמו לפוטר, וכבר היו מקרים כאלו. אני רוצה לומר, אבל, מה הבעיה בו? אז במקום שמשרד החינוך הוא זה שיזום את הביקורות הללו בבתי הספר שקשורים אליו, אופה, אני מזכיר אותם, מנהל בית ספר, מורה, מורה, מקבלים משכורת מאיתנו, מממשלת ישראל, ואין להם בושה ללמד שם דברים שמעללים את השהידים ואת העובדה שישראל מסתיימת איפשהו על חוף ימה של, על חוף הים התיכון, אם היא בכלל מתחילה שם, והדברים האלו עדיין נכנסים, אותם חומרי תעמולה של הרשת הפלסטינית נכנסים. ובמקום שמדי פעם יגלו את זה אנשים כמו מאור צמח, מלך ירושלים או אנחנו בעירייה, לצערי רב, משרד החינוך לא פועל לסיכול הטרור התודעתי הזה ביוזמתו. אבל כשזה קורה, אני אומר, לפחות השר הנוכחי, יואב גלנט, פועל כמו שצריך. היו כבר שרים שגם את זה לא עשו, בין היתר אני מוכרח לומר, עזוב, פוליטיקה, לא ניכנס. ארי, שאלה לי עליך. כן. אם אתם בקשר עם יואב גלנט, ואתם יכולים לפנות אליו בכל מיני נושאים. אתם, האם פניתם אליו בנושא עכשיו שאתה אמרת? אתה העלית נקודה מאוד נכונה. איך זה יכול להיות שאין מנגנון ביקורת קבוע שבודק את, את חומרי הלימוד, בודק את ההסתה הזו, לפחות בבתי הספר, שמנועלים עדיין של המגזר? הנושא הזה, אני מקווה מאוד. דברים לוקחים זמן בממשלה, ובמיוחד שיש לנו פקידות, שלחלקה אפילו הדבר הזה לא צורם בכלל, ונעים להם בעיניים לחלקם, במיוחד במשרד החינוך, ולכן קצת קשה להזיז את המערכות האלו, אבל אני מקווה מאוד שהשר גלנט ימשיך גם להיות בקדנציה הבאה, ואז אולי נצליח לדרכו, הוא יצליח לשנות את המצב, כי זה משהו מערכתי, צריך להקים או לקחת אנשים שעובדים במשרד החינוך, לתת להם משימה חדשה, גם אנשים שזה מבינים ערבית, זה לא סתם כל עובד שסתם התפנה לו השעות עבודה. זה מישהו שצריך להבין גם את הניואנסים. אתה יודע, יש מילים, אתה יכול לדחוף באיזה ספר, יכול לראות לך איזה משהו מאוד נחמד, סיפור מאוד כובש את הלב, אבל אם אתה מבין את הניואנסים של הערבים, אתה מבין טוב טוב כשמשווים את העם היהודי חיה כלשהי, או משווים עדר מסוים שכובש, ויש ציפורים כאלו שהם מספרים בספרים שלהם, של עדר כלשהו שכבש והשתלט על שטח של עדר אחר, והמבין יבין מי הוא זה ואיזה הוא, ואנחנו צריכים להבין שזה לא כל פקח. זה לי וענבאו. תגיד לי, מה יקרה אם אני אכנס עם הרכב עכשיו לאיסאוויה שם אצלכם בירושלים, אצלנו בירושלים? שאלה עם בירתנו. כן, איסאוויה, זאת שכונה, רק שהציבור יבין, לא כולם אולי יודעים איפה זה. איסאוויה, רק להבנה, הבתים של איסאוויה נושקים לבית החולים הדסה הר הצופים. מה אתם נושקים? 30 מטר.
30 מטר זורקים משם בקבוקי תבערה על בית החולים. נכון, נכון, יורים שיקוקים, אתה יכול להיות מאושפז לעדף הער הצופים, ולקבל בקבוקי תבערה אבנים וזיקוקים על החלון שלך, שכבר ממוגנים מזמן בגלל המצב הנוראי הזה. אז עיסאוויה נמצאת ממש קרוב לעדף הער הצופים, לאוניברסיטה העברית, וכמובן לשכונת הגבעה התופתית, ומה שקרה ליהודי, שביום, מתי זה, בשבת האחרונה, נכנס בטעות לשכונת עיסאוויה, והוא נרגם באבנים בצורה מאוד מאוד מסיבית, מאוד מאוד ברוטלית, הוא גם נפצע, פונה לבית חולים, וזה קורה במרחק, אמרתי, של יריקה מבית החולים, מהאוניברסיטה, מהגבעה הצרפתית. במקרה הזה, אני, לצערי הרב, עיסאוויה זה לא פעם ראשונה שאנחנו שומעים על מקרים כאלו. אנשים בטעות חותכים ונפגעים, לצערי הרב, עדיין, כן, הצרעות הזה של עיסאוויה לא מוגר. אני יכול לומר בנושא הזה מה אנחנו עושים בעיריית ירושלים. ובזכות, במיוחד בזכות ראש העיר משה ליאון, ויאמר בזכותו שהוא מבין את העניין. הוא מפתח שם הנהגה חדשה שבאה ודוחקת אנשים שהיו פעם, לא היו, שהם היו מחבלים ומדיין מחבלים, שפעם היו בהנהגת השכונה. אנחנו רוצים לראות תוצאות, לא דיבורים לפני. אתה צודק, אתה צודק. הרי קינג, אנחנו פשוט חייבים להתקדם. פעם גנץ השתמש במשפט הזה והגיע למטה. אנחנו לא בפוליטיקה. הגיע רחוק מאוד. תודה רבה, הרי קינג. תודה רבה לכם. נצא להפסקונה קצרה, מיד תהיה איתנו אור ברק, פרסי ישראל, דברים שלא שמעתם בחיים. מיד. בוקר טוב ישראל, חזרנו, החלק האחרון של התוכנית שלנו, יש עוד זמן, לא לבעל, אבל מה שקורה בימים האחרונים, במיוחד אחרי פרשת יהודה משי זהב, אני אומר שוב, חברי הקרוב, כל הצער שיש בסיפור המטורף הזה, ויש פה סיפור בהחלט, והזכרתי אתמול, סיפרתי כאן כשקראתי את העדויות בפעם הראשונה, פשוט זלגו לי דמעות, כי אני מכיר את האיש וזה כואב כל הסיפור הזה, אבל זה סיפור שצריך לטפל בו. אז הנושא של פרס ישראל קיבל יותר עוצמה, וכולם מדברים עליו עכשיו, ולתת את הפרס לזקה, ועוד ועוד ועוד. ואצלנו כאן באולפן מצטרפת אלינו דוקטור אור ברק. בוקר טוב, אור. בוקר טוב לערוץ 20, בוקר טוב לכולם. שאת מומחית לענייני פרס ישראל, מחברת הספר פרס ישראל, הפוליטיקה מאחורי התהילה. מי שמכיר אותי אגב, אני בדרך כלל לא קורא מנייר, אבל יש לך כל כך הרבה תארים, אז הייתי צריך לקרוא, והספר הנפלא הזה שבאמת עשה גם רעש, צריך לומר, הוא יצא בשביל תקן כל מיני דברים, גם צריך לדבר על זה. אבל אולי תסביר לנו קודם כל לצופים שלנו, מה זה פרס ישראל? מי עומד מאחוריו? מי מנהל אותו? ומי בוחר, מי מקבל? אני באמת שמחה להזדמנות הזאת, שדווקא על רקע כל השערוריות שאנחנו עכשיו שומעים ו... מרגישה ממש צורך גדול להחזיר את כולנו, את הצופים בבית, את עם ישראל כולו, לזכור מה זה הפרס הזה, מה זה פרס ישראל, הפרס הכל כך, כל כך יוקרתי והכי ממלכתי שיש לנו. פרס שההוקרה שלו היא באמת חלק מחלון הרעבה הלאומי שלנו, התשתית של המצוינות שלנו. משנת 1953, מעולם לא פספסנו שנה של הענקת פרסי ישראל, לא במלחמות, לא במגפת הקורונה. זה באמת גולת הכותרת שלנו מבחינת הוקרה ממלכתית. מי מחליט בעצם מי מקבל את הפרס? נכון להיום. אתה יודע, נכון להיום יש יותר חורים ממערכת שיטתית לדבר הזה. בעצם כל אזרח רשאי להגיש מועמדות על אזרח אחר, אזרחית אחרת, שנראה לו מתאים לפרס. את כל האוסף של המועמדים, אנחנו, הממונה על פרסי ישראל, בעצם הממונה, ממיינת לפי קטגוריות הזכייה של אותה שנה, ומגיע יושב ראש, היועץ לפרסי ישראל, בעשר שנים האחרונות, זה אותו יועץ, הוא עושה עבודה מקצועית נהדרת. ממנה יור, הוא בוחר את יור הוועדה בלבד, הוא בוחר רק יור. למשל, אם יש קטגוריה לספרות, הוא יבחר את יור הקטגוריה של ספרות. אם יש יור מפעל חיים, הוא יבחר את יור מפעל חיים. היור או היורית
יבחרו את חברי הוועדה, את השופטים. בפועל, לכולם יש את אותה זכות הצבעה, ליו"ר אין איזושהי עדיפות או משהו כזה, וההחלטות צריכות להתקבל פה אחד. הרבה פעמים יש מחלוקות סביב השולחן שופטים הזה, ולוקח זמן לשכנע אחד את השני, אבל לוועדה ברור שאם היא לא תוציא החלטה פה אחד, לא תתקבל החלטה. אז הם חייבים להוציא, ברגע שכולם חתמו על ההחלטה פה אחד, זה מועבר לעיונו של שר החינוך. הוא בעצם מקבל את ההחלטה. עכשיו, ראיתי את למה זימנתי אותך בעצם, הרבה לפני פרשת משה זף, כבר דיברנו לפני שבוע, על כל הנושא הזה, שקראתי להעתיק את המוסד הזה ממשרד החינוך, או לנשיאות, או לממשלה, עם מישהו שצריך לקבל אחריות אחרת. למה? אתה יודע, אני חייבת לספר לך משהו מאוד אישי. באמת, אני כמעט 13 שנים, אני מלווה את הפרס הזה. אני נוכחת בכל התקסים האלה, אני מלווה את היועץ לפרסי ישראל, את הממונה, את החתני וקלות פרס ישראל. הרבה פעמים מתייעצים איתי לפני אנשים שרוצים להגיש מועמדות על מישהו לפרס. זה כל שנה התרגשות אדירה בשבילי, אני הולכת לישון עם זה וקמה עם זה בבוקר שנים. ומעולם אני נמנעתי מלחשוף את הביקורת שלי על הפרס בצורה פומבית עד השנה. השנה הזכרת את משי זהב ופרשיות נוספות סביב הפרס. אני לא זוכרת שנה כזאת, זאת שנה דרמטית. גם למועמדים אחרים אנחנו מדברים, לא רק על סביב... גם קטגוריות אחרות. שלוש קטגוריות שונות בפרס ישראל, שבכל אחת מהן הייתה שערה מסוג אחר. וואו, אז מה, מערכת הבדיקה שעומדת מאחורה, או מערכת ההמלצה, או האם יש... אני אשאל את זה ככה, האם לטעמך... יש אנשים שראויים לקבל את הפרס ובכלל לא מגיעים לאפשרות הבחירה הזאת? א', אין ספק. יש המון אנשים מאוד ראויים שלא מקבלים את הפרס, והעבודה פה היא רבה. זה אחת הסיבות. מה בגלל זה, בעצם בגלל השערוריות של, שקרו השנה, אני הרגשתי חייבים פה לעשות שינוי. אני צועקת רפורמה כבר הרבה שנים, כן? אבל הפעם אני מצאה את עצמי, כותבת... פוסט בפייסבוק, מאוד לא אופייני לי, ואני לא נוהגת לכתוב. כתבתי בנשימה אחת, באמת, בלי לקרוא אותו שוב, פשוט פרסמתי אותו. המאות הטלפונים והאימיילים וההודעות והפניות שאני קיבלתי בעקבות זה, זה כל כך... תני לי דוגמה. חיזק אותי להבנה שכמה הפרס הזה חשוב לציבור. דוגמה של אדם שאת חושבת שצריך לקבל ולא מועמד בכלל. או לא היה כך בעבר. אני לא אעשה לו את זה. יש הרבה כאלה ואני לא אעשה את זה מפני שהם עוד יקבלו את הפרס. אבל רק היום, למשל, שמעתי בדרכי לכאן את השר אריה דרעי מדבר על המזרחים. זה לא הפעם הראשונה שהוא מדבר על מזרחים. רואה אפליה שעוד כזאת שם? אני רואה המון אפליות. אבל צריך, יש הרבה סיבות לאפליות האלה. זאת אומרת, גם אתה יודע, כל שנה שואלים אותי, איך ערבי לא זכה בפרס? אני אומרת לכם, איך ערבי לא זכה בפרס? אתה יודע, אגף לפרסי ישראל מטעמו מוצא מפרסם הודעות בתקשורת גם בשפה הערבית, תגישו מועמדות לפרס. אני מספרת לך מידיעה. תשאל אותי בעשור האחרון, כמה ערבים הגישו מועמדות לפרס? כמעט אפס. אגב, דתיים? דתיים גם. אותו סיפור, חרדים? חרדים מעט מאוד. יש המון חרדים שמגיע להם פרס. יש כאלה שקיבלו, יש המון עוד שמגיע להם ולא קיבלו. האליטה היא מאוד מאוד מצומצמת, שכרגע להיכנס, אתה יודע, למערכת ההדוקה הזאת. סליחה שאני כותב אותך, אני יכול להבין מזה שמי שמוכר יותר קל לו? וואו, אני אגיד לך משהו. זה לא רק עניין של מי שמוכר. אתה יודע, אם יש יו"ר ועדה שהוא בוחר את השופטים, הסיכוי לחדור את זה, זה לבד, באמת, משוכה מאתגרת מאוד. אני מזכירה, אמר את זה בשנת 2015, בנימין נתניהו, שמילא מקום שר חינוך של שי פירון, שככה עזב ברגע, והיה שם סיפור שלם סביב הספרות, סביב הסופר דיוויד גרוסמן, אם אתה זוכר, ונתניהו בזמנו, הוא כתב איזשהו ציוץ, שבא אינטואטיבית מהלב, שכתב משהו כמו חבר מביא חבר וצריך לפתור את הפלונטר הזה, הוא כתב את זה בצורה אינטואטיבית, אבל אני במחקר שלי, אתה יודע, מוכיחה את זה לא אינטואטיבית, מוכיחה את זה מחקרית,
שיש בסיס לטענות האלה, זה אגב כמובן לא מושמע רק ממנו, זה כן, מדברים על זה מכל עבר, ובאמת במשך שנים, במשך שנים. אני מצאה את עצמי מול שרי החינוך במשך שנים מדברת על זה, אבל היום שיש לזה פתאום איזושהי פלטפורמה ציבורית, ואתה רואה כמה זה חשוב לציבור, ורק מי שבתוכו יודע מה המשמעות של לשמר מוניטין של פרס כזה, שזה כל כך... בגלל זה אני מאוד... בדקה הבמה שנותרה לנו באמת חשוב, כי הרשת מפוצצת בתנות הפרס לזקה במקום למשי זהב. תעשי לנו סדר, אפשרי? אתה יודע, המון שנים אפשר היה, כי אגף פרס ישראל נתן בשנים עברו פרסים לארגונים, החל משנת 2006. זה נקודה, סעיף ששונה בתקנון פרסי ישראל, ומ-2006 אי אפשר יותר להעניק פרס ישראל לארגון או למוסד, אלא רק לאדם פרטי. זאת אומרת, על פי התקנון אי אפשר לתת לזקה פרס, אפשר לתת לאדם. נכון, וספציפית לגבי הסוגיה הזאת, עוד פעם, אם החוק היה מעוגן, אם הפרס היה מעוגן בחוק, אפשר היה להעלות את זה לדיון יותר ענייני, כי לנו בטח אין את התשובות למה צריך לקרות פה בסיטואציה כזאת. טוב, בהחלט מעניין, יכלנו להרחיב עוד הרבה, אולי נרחיב בנושאים נוספים שאת עוסקת בהם, דוקטור אור ברק, מומחית לענייני פרס ישראל, מחברת הספר פרס ישראל לפוליטיקה מאחורי התהילה, ועוד הרבה הרבה דברים מעניינים, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. שיהיו בשורות טובות, תודה רבה לכם. הצופים היקרים שלנו, אחרינו כאן ארז צדוק, תוכנית הבוקר, יש לנו עוד יום ארוך, וגם אני בערב, ערוץ 20 בקיצור, עד הסוף, ביי ביי.